מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר וכן הלאה. שלחתי כמו שלא יודעת השישור, לא זוכר מתי, אתמול אפילו, בעצם יום שני, אז זה היה אתמול. מייל לגבי מי שרוצה להיכנס, אני רואה שאתם פה לא הרבה, אז פחות כרגע אני, כשאני אצא להפסקה אני אדבר עם הדר, אבל אם אתם באמת פה שלושה, אז הטיעון לדעתי לפחות בשאלה זה שהמרתון יהיה 4 שעות אקדמיות, כלומר 3 שעות אמיתיות. אם עוד יצטרפו עוד מעט, אז אולי זה באמת יהיה כמו התכנון המקורי של 8 שעות אקדמיות, כלומר של 6 שעות אמיתיות. אז אם אתם יודעים על מישהו מבין המכותבים למייל, כן, הוא שם 11, 12 אנשים, משהו כזה, שרוצה להצטרף ולא נמצא כאן, אז תבדקו מולו אם הוא באמת רוצה להצטרף, ואז באמת שהוא יצטרפו אנשים, אולי זה ישנה את משך המרתון. אלעד, אני הייתי מוכן להזמין אנשים פיקטיביים כדי להגיע ל8 שעות. אז א', תראו, זה שווה לשאול את הדר בכל מקרה. ב', אם שוב, אתם מכירים עוד מישהו ששוב, מהרשימה המקורית, בעיקרון זה מי שהמרתון מיועד לו, לא יודע, זה קצת מוזר, לא הבנתי, זה כאילו אחרת ממה שהיה במרתון בקומבינטוריקה, כאילו, מה עשיתי יום, זה נראה לי 5, לא, שלחתי לכם מייל, כאילו שלחתי מייל למי שהיה מכותב על המייל של המרתון בקומבינטוריקה בסמסטר א', אני עושה מרתון במדר, שלחתי את המייל לא כאילו כדי להצליח להצטרף, זה לא תפקידי לרשום אתכם, אלא כדי לשאול אתכם מה הסילבוס וזה, ואז כאילו, הדר אמר לי, מה, הרבה שלחו לי מייל, ובכלל לא זכאים להירשם, אמרתי לה, לא יודע, זה אותם אנשים כאילו שלמרתון בקומבינטוריקה, לא יודע שזה אחרת. בכל מקרה, זה שלחה לי את הרשימה העדכנית של מי שמותר לו להירשם, ולאלו שלחתי את המייל אתמול. אז אם אתם מכירים מישהו מרשימה הזו, שרוצה להצטרף, גם אם הוא לא יכול עכשיו, עד עוד שעה או משהו כזה, אז תגידו לו, כן, ואז אם באמת יש יותר אנשים, אז אולי זה בכל מקרה שוב. כשנעשה הפסקה, כבר נדבר על הלוז וזה. כשנעשה הפסקה, נחזור, אני אדכן אתכם כמה זמן בפועל הדר הקציבה לנו. בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד, העבודה האתונים, נעשה את זה ברגיל, קודם כל ברמה הטכנית, אני שנייה אפתח אותו, את הליקס, ועליו נכתוב, כמו שעשינו מרתונים קודמים, מי שהיה, לא יודע אם זה חלקכם או בכם, ואף אחד מכם, בתרגול בחדווה שעשינו בסמסטר הזה, אז ככה גם תכל'ס עבדנו בתרגול עם הליקס שלנו, אני אשתף איתכם מסך שנייה, בואו גם נשמור את זה גם שיהיה סודר, רגע, טוב, אם עכשיו יתפוצץ או משהו, לפחות חלק יהיה שמור. ונעשה את זה פה, עבודה, אוניברסיטה. דבר אני משוויץ, תראו כמה זה מסודר אצלי. מרתונים, נראה לי פעם ראשונה שזה מרתון ממדר, לפחות אין פה תיקייה על מדר, אז בואו נעשה תיקייה על מדר. נכניס את זה בפנים. מרתון, מדר, סבבה. אז שוב, יש לכם שאלות, תשאלו לשאול אותם דרך המיקרופון, כי הצ'אט א' שלא תמיד אני רואה אותו, ב' גם אני רואה אותו, אז זה קוטע את הרצף. אני, יש לי היום, גם אם אנחנו עושים 8 שעות אקדמיות בסופו של דבר, שזה 6 שעות אמיתיות, יש לנו זמן, אבל בעיקרון יש לי 2 הגבלות. הגבלה אחת זה שאני צריך לסיים, בוא נגיד, 7:15, יש לנו יותר מ6 שעות אמיתיות עד ל7:15, כולל זמן להפסקה, והגבלה שנייה זה שאני פה עכשיו יושב במכלל למנהל, אני גם מלמד פה, יש ב2 מבחן באלגברה ליניארית, זה מתחיל, שאני כאילו המרצה, אז אני צריך להיכנס לענות על שאלות, אז אני אעשה את זה בהפסקות שלנו, אז אני מתכנן פחות או יותר לעשות הפסקה באזור 2:30, ועוד הפסקה, בוא נגיד באזור, אם באמת נלמד 6 שעות אקדמיות, באזור 4:15, 4:30 נגיד, משהו כזה, שבהן אני אלך ועונה על שאלות, אולי גם עוד הפסקה אחת, אני אלך לתוספת זמן, זה מבחן של 4 שעות, תוספת זמן זה באיזשהו באזור 6:15, ומתחילים ב2, זה פחות או יותר אילוצי הלוז שלי שהופכים את השעות של המרתון יחסית לקשיחות, אבל זה גם שם אפשר טיפה למצוא את זה, אם בא לכם פתאום הפסקה, תגידו כמובן ונצא לחזור. ברמת המתמטיקה, אז כמו ששוב, מי שהיה בקומבינטוריקה או בדידר, המרתונים קודמים, הרעיון הוא שאני לא בא עם שאלות יותר מדי מוכוונות מראש, אם בא לכם כמובן אפשר לעשות, שאני אתן משהו משלי, אלא יש לנו בקורס מגוון נושאים, ככה זה בכל קורס, מה שנראה לכם קשה יותר, שווה להתעכב עליו, תאמרו לי, ובעצם ככה נעבור על הנושא, נסביר בקצרה מצד אחד, אבל ככל הניתן באופן יעיל מצד שני, מה שצריך להסביר על הנושא הזה, ואז ניגש לפתרון תרגילים ממבחנים, יש לנו כבר תרגילים
ממבחנים עבר ומוכנים, שאתם רוצים שדווקא אותם נפתור, ולא אחרת, בשמחה אתם מוזמנים להציע אותם. הבנתי ממה ששלחו לי, נראה לי ערן אפילו זה אתה שלחת, ששימון הוא המרצה הסמסטר הזה. יצא לי פעם ללמד עם שימון מגר. זה דוד, אבל. לקבוצה שנייה, כאילו, הקבוצה שלי זה שימון. קבוצה שנייה זה דוד. מעניין אז מי נותן את הטון יותר, בכתיבת המבחן. בכל כך ממש מדי להגיד, יצא לי ללמד עם שימון פעם מגר, זה היה לפני שש שנים, משהו כזה, במתמטיקה. הקורס עצמו הוא קורס לא קשה, בסדר? יחסית כאילו נגיד לדעתי לחדווה, זה קורס יחסית לא קשה, גם אני סתם יותר רזה בנפח שלו, מבחינת נקודות זכות, והוא גם מאוד מאוד טכני, מן הסתם שמתם לב, נקודה אבל שווה לומר אותה בכל, אין באמת בקורס משפט, כאילו אין לפי המשפט הזה, אז ככה וככה. כל הקורס זה בעצם לפתור משוואות, לומדים הרבה הרבה טכניקות, לפתור משוואות, לפתור מערכת של משוואות, וככה הרבה הרבה שמות, אבל זה אופי מעט שונה מקורסי המתמטיקה האחרים שהיו לכם. כן, זה כאילו, הנה משוואה, איך פותרים אותה, הנה משוואה, איך פותרים אותה, הנה משוואה, איך פותרים אותה, דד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 
וכמו שהבנתי גם אתם יכולים להכניס למבחן דף כזה משני הצדדים או שני דפים שזה ארבעה עמודים, לא הבנתי בדיוק, לכתוב עליהם מה שאתם רוצים, אז אני מאמין שאפשר לרשום על דף דו צדדי את כל הדרכים הרלוונטיות לפתרון, כל סוגי המשוואות שבהם נתקלים, מניח שכבר מי שהיא, בדרך כלל זה מי שהיא, עם כתב יפה, הכין איזשהו משהו כזה מסודר ומצומצת, אז אני כאילו בחיית הפתרונות הרגילים מניח שאת הנוסחאות יש לנו. בסדר, אם לא יודעת, אני רוצה לדעת מה זה התמרת לפלס של E בחזקת מינוס S, אז אני, זה אמור להופיע לי בדף הנוסחאות. אם יש מישהו הערה על מה שאני אומר פה, מגיש לך שזה לא נכון, רוצים להוסיף, אז תאמרו, כן, אני, אתם יודעים יותר טוב ממני, אתם הייתם בקורס כל הסמסטר. יש למישהו איזשהו נושא שהוא חושב ששווה להתחיל ממנו? אולי מערכת משוואות ליניאריות? מערכת ליניאריות? כן, לא יודע, מה שהחבר'ה חושבים, אני לא יודע, אני כאילו... אז תראו, כרגע אתם פה רק שלושה, כן, אז כל אחד יכול להציע את ה... כל אחד יכול להציע את הנושאים שלו, אבל אני מבין שעדיין אנחנו נספיק את כל מה שצריך. כן, אז מערכת מדר. כן, סבבה. אז סבבה. אז בואו נדבר על מערכת של משוואות דיפרנציאליות. כמובן ליניאריות, סדר ראשון, למה אתם גם סדר גבוה? יש מערכת עם נגזרת שלישית וזה? לא, נראה לי שלא, נראה לי רק נגזרת ראשונה, אם אני לא טועה. אז כאילו, מבחינת שאלה, משוואה יכולה להיות משהו כמו... y1 tag שווה ככה וככה, y2 tag שווה, y3 tag שווה, כן? משהו כזה. בלי תגיים. כן, כן, בדיוק. סבבה. אז מערכות של מדר, אז בואו נתמקד במערכות של מדר ליניאריות, אפשר אולי גם בלי היוטו, ליניאריות מסדר ראשון, למשל, סתם, נרשם פה דוגמה, פתחתי פה במקרה חילותי מראש איזשהו מבחן מהעבר, אז סתם, ייצוג פתרון כלי של המערכת, y1 tag, בוא נעשה פה שלוש עמודות, שזה יהיה שלוש שורות, זה מקום כמו של מערכת, y1 tag שווה לשני y1 פחות y2 ועוד 4y3 y2 tag שווה ל-y2 ועוד 3y3. יש פה מטריצה שהיא משולשית עליונה, כבר אני אראה את זה, אבל אני חושב שזה חייב להיות ככה כל הזמן. ו-y tag 3 שווה y3. אלעד, בשורה הראשונה כתבת y4, וזה נראה לי רצית לכתוב y3. כן, כן, נכון. ובשורה השנייה כתבת פעמיים y2, אז יכול להיות שאחד מהם זה y1? גם פה תגיד, כן. עכשיו אני אבור שוב פעם, אם רשמתי את כל הדברים. האם יש משהו שרשמתי נכון? לא, עכשיו נראה לי שזה בסדר. כן, סבב. אז סתם, לא אומר שאני פותר ישר את זה, אבל בואו נסכים, זה כדוגמה למה שאנחנו רוצים להתעסק איתו עכשיו. שאלות על
מה שאמרנו פה? כן, אתה יכול להגיד, כאילו זה התחלה של תרגיל, זה התחלה של תרגיל, הם נותנים לנו את זה, מה אנחנו אמורים לעשות עכשיו? זה כאילו תרגיל. עכשיו אפשר לשאול אותך, בוא תפתור את זה, כן, תפתור את המערכת הבאה, זה מיצוע את הפתרון הכללי, כן, מה שואלים כאילו בתרגיל, מיצוע את הפתרון הכללי של המערכת, למשל, כאילו. אני אומר, קודם כל בחינת איך זה נראה, מה זה מערכת של מדר, יש לנו כמה פונקציות, פה למשל שלוש פונקציות, לכן גם צריך שלוש משוואות, יש לנו שלושה נעלמים, ובכל המשוואות יש לנו משוואה ליניארית, זה לא שיש לי y1 בריבוע או משהו כזה, אפשר להוסיף עם מקדמים קבועים, אם ראיתם מקדמים לא קבועים אז תקנו אותי, פה למשל כל המקדמים זה מספרים, לא רשום לי פחות x כפול y2 או ועוד 3 סינוס x y3, רק מספרים, 2, מינוס 1, 3, ועל זו הדרך, ומסדר ראשון, כלומר זה רק נגזרת אחת, כמו שאמרתם אין פה נגזרת שנייה או שלישית, שוב אם בכל זאת כן למדתם אז תאמרו, ואז כמובן נסביר גם מה עושים במקרה הכללי. לא, אני כמעט בטוח שלא, כי... אני כמעט בטוח שלא. גם בתרגילים של, גם בשאלות שראינו מבחנים, אם אני לא טועה, ואני כמעט בטוח גם שלא, שאין אין נגזרות שניות ואין, ובאמת המקדמים הם קבועים, כמו שכתבת. יופי, סבבה. אז עכשיו כאילו השאלה היא בעצם איך פותרים את הדבר הזה. פה אמרתי לכם, אם אתם רוצים לחשוב על זה כאלה סוג של מטריצה או משהו כזה, אז אתם... יכולים לראות שהמטריצה שנתרגם אליה תהיה משולשית, זה כן מפשט את העסק, השאלה אם זה חייב להיות ככה, או שזה יכול להיות אחרת. אז איך פותרים בעיקרון מערכת של משוואות כאלו? צריך האמת להיעזר בכלים, האמת שיש כמה כלים, בסדר? אפשר לחשוב על כמה כלים לפתור מערכת כזאת, אולי נעיר את זה, בסדר? אז אפשר לתאר יותר מדרך אחת לפתור מערכת כזו, למשל במיוחד במערכת כמו שאנחנו מסתכלים עליה עכשיו, אפשר תכלס להשתמש מה שנקרא הצבה לאחור, כן? למשל אפשר כאשר המערכת מוצגת כפי השין, כמו בדוגמה הזו, כמו דוגמה שרשמנו, אפשר להשתמש במרכאות הצבה לאחור. מה אני מתכוון בהצבה לאחור? מהמשוואה האחרונה אפשר למצוא את y3, נכון? זו מדר מאוד פשוטה, נגזרת שווה לפונקציה עצמה, אולי נזכיר גם עוד מעט איך פותרים משוואה אחת ליניארית, כשיודעים מה זה y3, אפשר להציב את זה אחורה במשוואה השנייה, אחרי שמוצאים את y3, אפשר להציב זאת במרכאות אחורה במשוואה השנייה, כאילו לוקחים אחורה מהשלישית לשנייה, ולמצוא את y2, כי שוב מקבלים פה איזושהי משוואה ליניארית, אמנם כבר כנראה לא הומוגנית, כי יש פה את הפלוס 3, אבל עדיין, משוואה ליניארית שבודדת, שמנה אפשר למצוא את y2, אחרי שמוצאים את y2, מציבים אותו ואת y3 במשוואה הראשונה, ומוצאים את y1. עכשיו זו למשל דרך שבמקרה לפחות הספציפי הזה שלנו, אפשר להשתמש בה. שוב, סתם אני פתחתי פה איזושהי דוגמה ממבחן, את המבחן מלפני שנתיים של מיכאל שיין, והוא שאל שאלה מה שרשמתי פה, כלומר המערכת באמת יוצאת, המערכת באמת, המטריצה היא משולשית, ואז אפשר לבצע את מה שאני קורא לו פה, הצבה לאחור, כן? הדרך הכללית יותר היא להשתמש באלגברה ליניארית על המערכת, שאותה אני כמובן רוצה להציג, כי היא באמת יודעת לטפל בכל המקרים גם כשאי אפשר לבצע הצבה לאחור. אז אני רוצה שלא נדגים איך אני משתמש בהצבה לאחור, אלא אם בא לכם, אם שכן אז נעשה כאן. לא יודע אם כדאי להדגים, אני אעשה את זה אחרת, לא יודע אם כדאי להדגים את ההצבה לאחור על המערכת שלנו,
מכיוון שזה מתאים רק למערכת בצורה הזאת, שבאמת יש לנו משוואה כזה שיש בה רק את y3, ואז יש לנו ליצור רק את y2, ואז רק את y1. אני רוצה להציג מה עושים באופן כללי, כשמדובר במערכת כזאת, לאו דווקא כזאת, שאפשר לעשות בה את מה שאנחנו עושים פה. אז רוצים, כאילו, שוב, אתם רוצים שנעשה הצבא לאחור, או שמחתם, בואו נתקדם לדרך ה, בוא נגיד, המקורית יותר. רגע, הצבא לאחור זה יהיה רק לקחת את y3, להציב אותו, ואז לעשות אינטגרל על y2, ואז עוד פעם לעשות אינטגרל על y1, לא? כביכול. אז אני אומר, פה זה y3, זה המשוואה שצריך לפתור בשבילו, לא מסובך לפתור אותה, נכון? זה קבוע. כן, זה e ב-x, כאילו, c ב-x. c כפול e ב-x, וזה, כן. עכשיו, אני מציב את ה-y הזה פה, את ה-y3 הזה פה, ואז אני מקבל משוואה על y2, זה כבר משוואה לא הומוגנית. יש לך y2 tag שווה y2, ועוד, כמו שאמרנו, 3 כפול c e ב-x. אז כאילו צריך לפתור, משוואה, לא, זה לא מסובך, כן, אבל עדיין, זה לא משוואה שהיא לא הומוגנית. ואז אני מוצא גם את y3 וגם את y2, אני יכול להוציב אותם כאן, ואז אני פותר עוד פעם, משוואה ליניארית מסדר ראשון עם מקדמים קבועים, שהיא לא הומוגנית. ואז אתה מוצא גם את y1. לפי איך שמוצאים באמת משוואה, איך שפותרים משוואה אחת בודדת, ליניארית. אז זה כאילו, זה יעבוד ספציפית במקרה הזה. כן, זה באמת נראה מקרה חריג. אז אני אומר, אם המטריצה באמת לא הייתה נראית ככה, אז לא היינו יכולים לפתור את המערכת באופן הזה. אז מה אנחנו עושים באופן כללי? בסדר? אז אם המערכת לא נראית כך, אז זו לא דרך מתאימה. עדיין, גם בלי הדרך הזאת יש כמה דרכים נוספות. יש למה שנקרא להשתמש באקספוננט של מטריצה, כל מיני בלגנים. אני לא חושב שראיתם כאילו אקספוננט של מטריצה, אבל תקנו אותי אם אני טועה. ראיתם מן הסתם להסתכל על המטריצה ולבצע עליה מה שנקרא לחסון, כן? כן, וורונסקיאן וכל הבלגן. כן, פרופוסטציף זה וורונסקיאן זה מתאים שיש פה משוואה אחת, אבל עם וואי טאגים כאילו גבוהים, פה זה משהו בסוד אחר, כן? פה כאילו מסתכלים על משוואה ולראות מה אנחנו יכולים לעשות במשוואה שלנו. אז באמת השאלה היא עד כמה דיברתם לעומק על מה עושים במערכת המשוואות, כי שוב אני אישית לא הייתי בקורס עצמו. דיברתם על מה שנקרא, אתם יודעים מה זה, אולי מאלגברה ליניארית והזכרתם את זה פה, מה שנקרא צורת ז'ורדן לז'רדן מטריצה? נראה לי שלא. מה שאני זוכר, עשינו עם וקטור עצמיים ואחרים עצמיים, ואז הוא חילק את זה לשלושה מצבים שאפשר להגיע אליהם, וככה פתרון. כן, אז השאלה היא אבל באמת, האם דיברתם על מקרה, כאילו על לחסון מטריצות, דיברתם באלגברה ליניארית? מה זה נקרא ללחסן, למצוא כאילו שיש וקטורים עצמיים שיצרים מטריצה, עשינו אותם בעמודות וזה. כן, כן, דיברנו על זה. אז עכשיו, האם המטריצות שבהן התעסקתם במערכות האלו, הן מטריצות שאפשר ללחסן אותן תמיד, או שגם אם אי אפשר ללחסן אותן, אז למדתם מה לעשות, מה שנקרא לעשות שילוש, או לעשות ז'רדון, או משהו כזה. אז אם באמת למדתם רק על מטריצות שאפשר ללחסן אותן, אז זה מצמצם את הדיון. תבין כאילו מה בדיוק אני שואל? לא כל כך הבנתי מה אתה שואל. אז אני אגיד ככה, אני אסביר את זה, תראו. הדרך אחרת היא לרשום את המערכת באמצעות מטריצה. במקרה שלנו אפשר לרשום את המערכת באופן הבא, יש כאן וקטור של y1 tag, y2 tag ו-y3 tag שווה למטריצה שתראו שאני לא משקר 2 מינוס 1, 4
0, 1, 3, 0, 0, 1, כפול וקטור של y1, y2, y3. כן, זה ככה אני רושם את המערכת, יוצאו מטריצה, מכירים את זה גם אלגברה ליניארית. עכשיו, מה בעצם צריך לעשות על המטריצה? צריך למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, נכון? אה, זה מה שלמדנו בתרגול גם, כן. לפחות עם יוחאי. כן, צריך למצוא... למטריצה נמצא ערכים עצמיים, ולכל ערך עצמי נמצא וקטור עצמי. עכשיו, כמה וקטורים עצמיים בסך הכל צריכים להיות? שלושה, כי יש לך שלושה וקטורים, לא? אז אני אומר, זה משהו שלא תמיד קורה. כן, יכול להיות שיהיה ריבוי, כאילו. לא, לא, אני אומר, אם יש לערך עצמי, נגיד פה יש לי את אחד, יש לו ריבוי שתיים, אז אני רוצה שיהיו לו שני וקטורים, נכון? כן. אבל לפעמים זה לא קורה. פה למשל זה לא קורה. כשנחפש וקטורים עצמיים, לערך עצמי אחד, למרות שהוא מופיע פעמיים, יהיה רק וקטור אחד. אז מה שאני שואל זה, האם ראיתם מקרים כאלה? כשבמרכאות אין מספיק וקטורים עצמיים. לא זוכר כל כך. יש מצב שאולי היה לנו תרגיל כזה באחד התרגולים, אני שנייה אבדוק. כי אחרת זה משנה את הדין. מה שאלת לו, לא כל כך הבנתי מה שאלת עכשיו. אני אומר. עכשיו אנחנו לכל ערך עצמי רוצים למצוא וקטור עצמי. סבבה. אז לערך העצמי אחד, יש מה שנקרא ריבוי אלגברי 2, כי הוא מופיע פעמיים במטריצה, נכון? פעם אחת פה, פעם אחת פה. נכון. אבל אם נחפש לו וקטורים עצמיים, כשנחפש לו וקטורים עצמיים, נמצא במרכאות רק אחד. כן, למדנו את זה. ריבוי, כן, יש לו ריבוי, מה שקרה, ריבוי גיאומטרי. כן, למדנו את זה. אחד. ואז כאילו, אין מספיק וקטורים לעומת הערכים. אז למדתם מה עושים מקרה כזה? כן, למדנו. למדנו את זה, אבל... לא, אם לא, כבר שאם למדתם, אז נסביר כל מה שצריך בעריכות. לא מניח מראש שאתם יודעים, השאלה אם באמת זה משהו שצריך לדעת, זה מה שאני מתכוון. כן. אם צריך לדעת לקפל... כן, כן, אלעד, אני עכשיו רואה שבאחד התרגולים ראינו את זה, והיה איזה שלב שהוא היה צריך לעשות כאילו איזה פתרון כללי עם גמא ובטא, אז קיצור הזה, כן, היה שם איזה משהו כזה. לא, פתרון כללי בסדר, גם פה יש פתרון כללי, יהיה בו קבועים, אין מה לעשות. אבל השאלה היא, האם באמת היה מצב שבו ערך עצמי, נגיד כמו כאן, הופיע פעמיים, ולא היו לו שני וקטורים, אלא רק אחד. האם את זה ראיתם? כן. כן. אבל מצד שני, אתם אומרים לי שאתם לא מכירים מושגים כמו צורת ג'ורדן או משהו כזה. לא, יש לי את התרגול מול העיניים, הוא פתר תרגיל כזה, אבל הוא לא הזכיר את זה בכלל. אני יכול לשלוח את זה שנייה, אם אתה רוצה. תשלח, או שתשת המסך, זה טיפה מוזר לי, כאילו. שנייה אחת. אני אפשר לך לשתק מסך. רגע, אז בואו. זה המטריצה, כן? יש פה את הערך העצמי 2, הוא מופיע פעמיים. אני מחשב וקטורים עצמיים, יש לי רק וקטור עצמי 1, ואין לי עוד 1, כן? אז פה מה שאמרו לכם זה פשוט להציב משהו טכנית, כאילו, כן? כאילו, כשאין וקטורים, פשוט אני אציב ככה וככה, ואז אני אחפש משהו שאני יודע לטפל בו, כן? לא דיברו על המקרה הכללי, כאילו, על מה זה אומר שאין
לא, לא, לא. לא נראה לי. אבל אתה רואה מה זה, נכון? כאילו, אתה רואה את מה הוא כותב פה. כן, כן, כן. אני רואה, באים אתה עולה כאילו חזרה למעלה, אם אתה עולה חזרה למעלה, אז רואים כאילו בדיוק מה, כאילו, מה עושים, מקרה שלוש ב. מן הסתם יש למעלה רשימה של מקרים כאילו, כן? כן, בדיוק. רק וקטור עצמי אחד. כן, אז השאלה היא מה עושים אם אין לו... אם אין לו וקטור עצמי, אז כאילו מכפילים את ה-E בחזקת באיזשהו גורם. בסדר, סבבה, בסדר. אנחנו גם יכולים לרשום את זה ככה, זה כאילו לא, לא מקרה הכללי באמת. מאמין שיהיה לנו תרגיל כזה? כאילו, יכול להיות שאלה כזאת? תראה, אם תחזיר לי את המסך, שאלה שרשמנו פה היא כזאת. מצד שני, כאילו, שוב, הערך העצמי אחד, הוא מופיע פה פעמיים בתור ערך עצמי, אבל יהיה לו רק וקטור עצמי אחד. מצד שני, זו שאלה שבאמת, כמו שאמרנו, ניתן לפתור אותה גם בלי זה. והאמת היא, אם אני מסתכל, אני פתחתי פה איזה תיקיית דרייב כזה, חוברת מבחנים, אז אחרי המבחן שממנו לקחתי את זה, אמרתי תף שמפה לפני שנתיים, יש גם פתרון, אז בפתרון הוא עשה את זה ככה. בדרך שתיארנו שמתאימה באמת ספציפית למערכות שנראות ככה ולא, והוא אומר אני לא רוצה לפתור את זה במטריצה כי באמת לערך העצמי אחד למרות שיש לו ריבוי של שתיים יש לו רק וקטור עצמי אחד דווקא מעדיף לפתור את זה פחות לפי הפתרון הרשמי שמפורסם פה זה נראה פתרון רשמי של המרצה לפי הדרך הראשונה עכשיו, מה שהראית לי עכשיו מהתרגול זה משהו אחר כי יכול להיות שזה היה מרצה אחר אז שמעון מעדיף כן לדבר על ה... מעדיף כן לדבר על המקרה של... שבו יש ערך עצמי עם ריבוי גדול מאחד, אבל אין לו מספיק וקטורים באופן אחר, כמו שמשל ראיתי בתרגול. אם יש לי חוסרים בוקטורים עצמיים, אז אני לא ארשום E בחזקת למדה I כפול T, אני כפול הוקטור עצמי, אני ארשום E בחזקת למדה IT כפול הוקטור העצמי ועוד וקטור כפול T. ואם חסר לי וקטור, אז וקטור שני כפול T בריבוע. חסר לי עוד וקטור, וקטור שלישי כפול T בשלישית. וכן הלאה. זה בעצם מה שרשום בתרגול, המקרה שלוש ב' הזה. אז זה כאילו בעצם המקרה הכללי, כאילו זה ההדרכה הכללית, מתי שחסר לי וקטור, אני פשוט מוסיף כביכול עוד אחד ופשוט מכפיל ב-T? אז תיאורטית אפשר לנסח את זה בסופו של תהליך ככה. אם כי... זה כאילו משהו מאוד כזה נקדני כזה ולא, אין הסתכלות של המקרו אבל כנראה שבאמת לא למדתם מספיק באלגברה לינארית על מטריצות כדי לומר את מה קורה בתהליך הכללי כן, שיש איזה שם צורת ג'ורדן וזה, מילים מפחידות אם לא למדתם אז לא קרה כלום, לא צריך אבל אני אומר, בניגוד למקרה שבו לכל הערך עצמי יש מספיק וקטורים עצמיים ואז כאילו זה הגיוני פתאום פה זה להתחיל להוסיף, להסתכל על מקרים, זה מתחיל לאבד מההיגיון ואז כאילו באמת צריך לזכור, אבל כמו שאמרנו מצד שני שלנו בקורס, דף נוסחות, צריך למלא אותו עד הסוף, ואז בעצם זה לא כזה מסובך לזכור את הדברים, ולכן אם באמת זה היה רשום שם ככה בתרגול, למרות שבמבחן שממנו לקחתי את השאלה הזאת, לא פתרו באמצעות המטריצה, אלא אמרו מפורשות, תשמע, אין לי מספיק וקטורים, לא מתעסק עם המטריצה, אני הולך על הדבר הזה, שתיארנו פה, אז בואו כן נרחיב טיפה את הדיבור, על מה עושים במטריצה, ואז איך בעצם רושמים את הפתרון. אז בואו שנייה אני אמשיך, אז אם לכל ערך עצמי יש במרכאות מספיק וקטורים עצמיים, זה כאילו המקרה ה... הנחמד, אז הפתרון הכללי שלנו, כן בואו נסמן את הערכים העצמיים בלמדה I ואת הוקטורים העצמיים, כאילו כל אחד שמתאים להם ב-VI ואז הפתרון הכללי הוא משהו מהצורה כווקטור, כן אז אולי שווה לסמן איזשהו Y עם חץ מעל או משהו כזה בוא נראה אם חץ שרואים יש, אני יכול לעשות. יש חץ כזה מעל.
לא כך רואים אותו, אחרי זה ב-PDF יראו אותם, אבל פה לא כך רואים. הפתרון הוא y שווה למדה i, כפון כמובן יש פה איזה סכום, i רץ מ-1 עד n, כשנגיד n זה הגודל של המטריצה. הפתרון כללי, אז יש לי שהוא קבוע c, אפשר לסמן גם c גדול, אם אתם אוהבים יותר c גדול מאשר c קטן, כפול הוקטורים העצמיים, כפול הוקטורים vi, כפול e בחזקת למדה i x. ככה נראה כאילו הפתרון הכללי במקרה שלנו. השאלה היא, מה אפשר לעשות כשאין מספיק וקטורים עצמיים? אז זה מה שהראיתם לי שרשמו לכם בתרגול. אם לערך עצמי למדה i יש, אולי אפילו שווה לרשום רק את המקרה שבאמת ראיתם בתרגול, כי לא נראה לי שישאלו על מטריצה, לא יודע, 5x5, ואז יש ערך עצמי שמופיע 4 פעמים ויש לו רק וקטור אחד, כן? יש לנו נוסחה כללית בתרגול, שמה שהראית לי, אבל אפשר לרשום אולי רק את המקרה הספציפי הזה. אם לערך עצמי למדה i רש ריבוי אלגברי 2, כלומר מופיע פעמיים פה, אבל ריבוי גיאומטרי 1, כלומר יש לו רק וקטור עצמי 1 כשמחפשים, אז הפתרון שמתאים לו, כלומר שמשתתף בו חלק מהסכום, הוא מהצורה וקטור v שמתאים לו, שם נראה לי סימן v0, בוא נזרום עם זה, אפשר לשמן גם vi שמתאים ללמדה i, ועוד איזשהו, בוא נקרא לו v0 כפול t, כפול x, כי פה סימנתי ב-x, e בחזקת למדה i x, כאשר v0 וקטור כלשהו שאפשר למצוא על ידי הצבה במשוואות. כלומר פה בעצם אומרים לנו מראש, תשמע, כמו שפה אומרים לנו מראש, כן? אבל פה יותר קל להסביר למה זה ככה, כי זה משוואות ליניאריות, נתיב e בחזקת, כמו שגם אמרנו בעל פה שכאילו פתר לנו את זה קצת מראש. אם יש לך וקטור שמופיע בטעות פעמיים, אז הפתרון שמתאים לו צריך להיות משהו כזה, כש-v0 הוא וקטור כלשהו, שצריך לשאול משהו כללי כזה, A, B, C, אלפא, בטא, גמא, נערף, שאפשר למצוא, כמו שאמרנו, מתוך המשוואות. ובדוגמה שרשמנו פה, אפשר להמחיש את שני הדברים. בסדר, גם את מה שאמרנו הדרך הראשונה, עם לבודד ולהציב, וגם את הדרך השנייה. זו שאלה אם אנחנו מעדיפים לעשות. אני אומר, בגלל שבפתרון הרשמי, בפועל כן פתרו ככה, אולי שווה גם לעשות את זה. לא יודע אם בעריכות, לא יודע אם עד הסוף, אבל אולי כן שווה. ואז גם לעבור על הדרך השנייה ולהשתכנע שפחות או יותר, כמובן, עד כדי כפל בקבוע כזה או אחר, מקבלים את אותו הפתרון. בכל מקרה, זה כאילו ההסבר הטכני של מה אנחנו אמורים לעשות כדי למצוא את הפתרון הזה, למצוא ערכים עצמיים, למצוא וקטורים עצמיים, ואם בטעות אין מספיק, אז לעבוד קשה ולמצוא גם את הוקטור שיעזור פה, ואז להציב הכל ככה, לעשות סכום, ולקבל את הפתרון. שוב, פה לא כך רואים את זה, רשמתי קו, נזכור שזה כאילו מעל ה-Y, נזכור שזה וקטור, וצריך לחבר בין הפתרונות כאילו השונים, שמתאימים לערכים העצמיים השונים, בגלל זה הסיבור. אז שוב, אני אומר, אולי שווה, כן, לא יודע בעריכות, אבל כן לעשות משהו בדרך הראשונה כאילו שתיארנו. אז תראו, בדרך הראשונה, בסדר? בדרך הראשונה, זאת שער ממעצבה, אז y3 tag שווה y3, כמו שכבר אמרו פה, אני לא יודע אם אפשר לרשום ישר או כאילו לעשות את הפרדת משתנים עם d y dx, נראה לי שמשוואה כזאת פשוטה של y tag שווה y, אפשר להגיד ישר שזה קבוע כפול e בחזקת, כמו שאמרו פה מקודם, אז y3 tag שווה איזשהו c, בוא נקרא לו c3 כי הוא מתאים לסליחה, קודם כל זה שווה ל-y3, ולכן y3 עצמו כפונקציה שווה לאיזשהו קבוע, נקרא לו c3 כדי שיתאים למשוואה השלישית, כפול e בחזקת x.
את הדבר הזה, כמו שאמרתי, אפשר ללכת ולהציב במשוואה השנייה. נציב זאת. במשוואה השנייה. ונקבל, בואו שנייה נעתיק שתראות מול העיניים. נזכור גם מה הצבנו וזה. זאת המשוואה השנייה. אז כשאני אציב אותה, את y3, אני אקבל y2 tag שווה y2 ועוד 3c3e בחזקת x. זו משוואה ליניארית. כל אחד יכול לחשוב על הדרך שבה הוא רוצה לפתור אותה. יש את הנוסחה, כן, כאילו יש את הדרך הסטנדרטית, כמו שאנחנו מכירים. לפתור את החלק ההומוגני המתאים, ואז להוסיף את החלק הלא הומוגני, וריאציית הפרמטרים, כל אחד עם הדברים שהוא אוהב לקרוא לזה. יש שאנחנו מכירים סוג של פתרון, כן? איך בעצם נראה הפתרון הזה, כאילו עם הנוסחה. זה אולי גם משהו שווה לרשום. נוסחה, בוא נראה אם אני זוכר את זה, בסדר? אני לא זוכר בעל פה. נוסחה לפתרון מדר ליניארית מסדר ראשון, אז הפתרון של מדר מהצורה, אחרי זה נעשה את הצבע אחר, y tag שווה, y tag שווה, בוא נגיד, אתה יודע, p וq, בדרך כלל יקרו לזה ככה, נכון? y tag ועוד px כפול y שווה q, הוא y שווה, כמובן פתרון כללי, אז אני צריך פה את הקבוע כזה או אחר c. יש פה משהו, נכון, האינטגרל, אם אני טועה בנוסחה תתקנו אותי, שוב, שיהיה לכם נוסחות רשומות כמובן, האינטגרל של p בחזקה של y, בחזקה, סליחה, של e, ואת כל זה אני מכפיל באיזשהו קבוע, זה יכול לצוץ קבוע, אין מה לעשות, ועוד האינטגרל של q כפול האינטגרל של e בחזקת, כאילו כפול e בחזקת האינטגרל, e בחזקת האינטגרל של p. אם אני לא טועה, כמובן אפשר לסדר את זה טיפה אחרת עם הקבוע, אפשר לסדר את זה טיפה אחרת עם הקבוע, דרך לרשום כל אחד איך שהוא רוצה. הקטע אלעד, בתרגול יותר, אני כמעט בטוח שלא השתמשנו בנוסחה הזאת, למרות שאת הנוסחה הזאת אני מכיר מהרבה מקומות, יש מצב שאפילו למדנו אותה בהרצאה, אני לא בטוח, אבל מה שכן, בדרך כלל היינו פותרים כאילו בנפרד את המשוואה ההומוגנית, היינו מציבים את הפתרון ההומוגני, ואחרי זה מציבים, במקום C, מציבים CX. X, כן, ואז גזרים, וכל הבא... וריאציית הפרמטר, כן. כמובן אפשר, בואו נעשה את זה אחרת, בואו נעשה את זה צבע אחר, בסדר. צבע טיל. עכשיו כאילו אפשר גם וריאציית הפרמטר לפתור את ההומוגנית המתאימה, להחליף את C ב-C של X ולהציב במשוואה הכללית. אפשר, האמת שספציפית פה, אם זאת המשוואה, אפשר טיפה להתחכם. זו התחכמות מחוכמת, אבל אפשר להתחכם אותה. סתם, בואו נשאר שנייה, במקרה שלנו, מה זה כאילו ה-P ומה זה ה-Q? אתם מעבירים אגפים, מעבירים אגפים כאילו את Y, כדי שזה יהיה רשום, יש לכם פה Y2 tag פחות Y2 שווה הדבר הזה, 3C3, E בחזקת X, ולכן P, שזה המקדם של Y, זה כאילו מינוס אחד פה, כי זה y מינוס אחד, רגע. ו-q זה הדבר הזה. אפשר גם שוב להריץ את הפרמטר, פה ספציפי, זה סתם, זה מאוד מחוכם, לא חייבים את זה, אבל יש כאן גם איזשהו, כן, מעבר לשיטות בצבע טיל, שכולם תעבודנה ובסדר גמור, פה גם אפשר להתחכם,
תראו, אפשר להעביר את ה-Y אגף, כמו שכבר עשינו בצבע טיל, כדי לקבל את זה, ואז אני יכול לחלק את שני האגפים ב-E בחזקת X. לשון אחר, אני יכול להכפיל את שני האגפים ב-E בחזקת מינוס X. תגידו לי מה זה עוזר. אז יש פה איזשהו משהו טריקי. כל אגף שמאל הוא נגזרת. כל אגף שמאל הוא נגזרת של מכפלה. נגזרת של איזה מכפלה? של E בחזקת מינוס X כפול Y2. הרי אם אני גוזר באמת את המכפלה הזאת, יש לי נגזרת של פונקציה Y2 כפול ה-E, ועוד Y2 כפול הנגזרת של ה-E. שהנגזרת של E בחזקת מינוס X זה מינוס E במינוס X. משהו, זה התחכמות, כן, זה לא עובד תמיד. אבל זה משהו שאפשר לעשות מעבר לנוסחאות היבשות, שכולן באמת תעבודן מצוין. שוב, דעתי האישית שגם באמת בתרגול עדיפו להתמקד בדרך אחת, אם אתם מכירים נוסחה, באמת, ראות בהרצאה, זה לא שהמצאתם אותה, אז דף הנוסחאות אפשר לרשום נוסחאות, תשתמשו בזה, כי זה נטו להציב, ולא עכשיו לעבוד עם וריאציית הפרמטר, לא שזה עבודה מטורפת, אבל עדיין. פה ספציפית, אם אני משתמש בטריק הזה שנכון רלוונטי לכאן, נבצע אינטגרציה, ואז כאילו האינטגרל מצד אחד יבטל את הפונקציה, מצד שני, כן, אני צריך להוסיף קבוע, כי אני עושה פה אינטגרציה על קבועים, אין מה לעשות. אז אני ארשום מפורשות, בסדר? אינטגרל ואז dx, וגם פה אינטגרל dx. אז שוב, אינטגרל מבטל, אינטגרל מבטל נגזרת מצד אחד, מצד שני אינטגרל של מספר קבוע זה להכפיל ב-x ולהוסיף קבוע אחר, בואו נקרא לו c או c2 אם אתם רוצים, יהיה לנו כבר c3, ונכפיל ב-e בחזקת x ונקבל בסך הכל את y2 שזה 3, כל זה נפתח סוגריים ואז נקטפי כפול e בחזקת x. ועכשיו, כשיש לנו את y3 ואת y2, אנחנו נלך ונציב את זה במשוואה הראשונה כדי למצוא את y1. אז שוב פעם תהיה משוואה ליניארית לא הומוגנית מסדר ראשון. וזה חוזר באמת על מה שעשינו כאן. אז כעת נציב את y2 ו-y3 במשוואה הראשונה, אז אני אקבל משוואה על y1, לא יודע אם נפתור אותה עד הסוף, שוב, אנחנו רוצים להדגים גם את הדרך השנייה. שאלות אבל על מה שעשינו פה תוך כדי? מה זה? מה זה קפצתי למעלה? שאלות על מה שעשיתי פה בשורות האחרונה? סבבה, זה ברור. נראה לי. לי לפחות. סבבה? כמובן, אם יש שאלות, תאמרו. ואז שוב אני מציב את y2, y3 שמצאתי, אז y1 tag זה פעמיים y1 מינוס y2 שזה זה ועוד 4y3 שפה y3 שזה זה ושוב זו מדר ליניארית לא הומוגנית מסדר ראשון שגם אותה אפשר לפתור, גם פה אני מאמין שיהיה אפשר להתחכם עם איזושהי נגזרת כזה טריקית של מכפלה, אבל גם פה שוב אפשר לפתור את, כמו שאתם יודעים, וריאציית הפרמטר או באמת להציב בנוסחה, אז שוב, מדר לינארית מסדר ראשון, אפשר לפתור, זה אחת מהדרכים שתיארנו, ובסופו של דבר אפשר לרשום את הפתרון הכללי. אחרי שמוצאים את y1 אפשר לרשום את הפתרון הכללי, כלומר את הוקטור y1, y2, y3, למה הוא שווה. פה ספציפית אמרתי לכם, זה מבחן שכבר יש לו פתרון פה בחובר המבחנים, שנייה נרשום את הפתרון גם, שלא יהיה לנו סתם חצי, לא יודע,
שלוש חמישיות או שני שליש תרגיל כזה לא אפוי, אז למה שווה הפתרון? בסופו של יום מציגים אותו באופן הבא, אני לא כך יודע למה, אבל בסדר? הוא מציג אותו בתור C1, E בחזקת 2X, כפול הוקטור, כפול הוקטור 1, 0, 0, ועוד הוקטור C2 כפול E בחזקת X, סליחה, C2 E בחזקת X, כפול הוקטור 1, 1, 0, ועוד C3, E בחזקת X, אני לא יודע למה הוא הבדיל את זה שני וקטורים, אבל בסדר, ככה הוא הציג את הפתרון, המרצה שרשם את הפתרון הזה, 3X פחות 1, 3X ו-1. וכמובן שאפשר להכפיל ולחבר אותם לפני וקטור אחד גדול, Y3 באמת, C3, E בחזקת X, Y2 באמת, C3 כפול 3X ועוד C2, כל זה כפול ה-E ב-X, ו-Y1, לפי מה שהוא רשם פה, זה C1 כפול E ב-2X, ועוד C2 E ב-X, ועוד C3 E ב-X כפול 3X פחות 1. זה מה שיוצא בשורה התחתונה. אז אני אומר, זה הדרך הראשונה, שמשום הפתרונות שהמרצר הזה רשם למבחן שלו, זה אולי נרשום מאיפה זה, בסדר? עם תש"ט מועד א'. רגע, אלעד, הסיבה שזה יצא ככה זה בגלל של E בחזקת X שם, יש וקטור עצמי אחד לשני ערכים עצמיים כביכול, נכון? אני אומר, הסיבה שהוא... כאילו, היה חסר וקטור, אז כאילו המצאנו. מה זה המצאנו? היינו צריכים כאילו להגיע אליו איכשהו. מה שאני אומר זה ככה, הדרך פה של לרשום את זה כווקטור היא, כלומר, זה כווקטור בצד שמאל זה הגיוני, כי זה כמה איברים, אני לרשום אותם כפתרון אחד, אבל פה זה קצת מיותר באמת, כי בסופו של דבר באמת לא הלכנו אל הפתרון באמצעות מטריצה, אלא התחכמנו פה כי זה משוואה מצורה מסוימת, אפשר לבודד ולהציב אחורה, כמו שהסברנו ובפועל גם עשינו עכשיו, אז הדרך של לרשום את זה ככה נראה לי קצת מיותרת, לא יודע, אמרתי למה הוא בדיעבד ורשם את הפתרון ככה את התשובה הסופית. אז איך היית רושם את זה כאילו? אז אני אומר, פשוט לא הייתי לפרק את זה לווקטורים ככה, הייתי רושם את זה פה וקטור אחד כאילו, אין סיבה לפרק את זה כווקטור, אם אני רושם את זה כווקטור אחד, אז האחרון יוצא כמו שאמרנו, C3, E בחזקת X, כמובן שאני צריך לעשות את זה אנגלית, רגע. אוקיי, הבנתי. כן, השני זה, כבר רשמנו אותו ממש. ועכשיו גם הוא, על הדרך, אנחנו רואים פה מה ה-Y1, שדילגנו על השלב של למצוא אותו, כן, כאילו C1, E ב-2X, ועוד, בסך הכל E בחזקת X כפול, אם אני כאילו מסדר ועושה את זה בראש, C2 ועוד 3C3X פחות C3. אם אני לא טועה, זה מה שקורה כשמחברים פה ומכפילים ופותחים וסוגרים סוגריים. ואז כאילו הייתי רושם את זה ככה, לרשום כווקטור זה הגיוני, כי יש לי שלוש חתיכות, כמו שאמרתי, אבל לפרק את זה לשלושה מחוברים, בטח אם לא פתרנו את זה מתוך ה... בטח אם לא פתרנו את זה מתוך הדרך של המטריצה, זה קצת מיותר, זה מספיק לי ככה. אז אני אומר, זה כאילו הדרך שהתאימה פה, ושוב, עשינו, בכוונה עברתי עליה, לא עד הסוף, כי אני לא מצא את Y1 וזה, כי המרצה שם פתר את זה ככה. זה לא שווה, שווה לי לזכור כאילו, שאם אני מקבל מטריצה כזאת, במקום להתחרבש ולהתבחבש, אם הוקטורים עצמיים יש לי, אין לי כמה או לא, אני יכול תמיד להציב אחד אחורה, ובכל פעם לפתור משוואה אחת ליניארית יחסית פשוטה. סבבה לגמרי. אני אומר, אולי שווה גם לגשת למשוואה הזאת מתוך מה שרשמנו כאן. ולראות איך בסופו של יום מקבלים את אותו הדבר, כלומר כתרגיל, כתרגול באמת. כי אם באמת, לפחות בתרגול של הסמסטר הזה, התרגול כן עברו על זה, מן הסתם לא עברו על זה שלא על דעת המרצה,
אז אני חושב שאולי לא את זה, אולי יחפש אחד אחר, אבל כן שווה לפתור תרגיל גם באמצעות מטריצות, וגם שיהיה את הפלטה הזאת, שיהיה וקטור עצמי, שיהיה סליחה ערך עצמי, שאין לו מספיק וקטורים עצמי. שאלות על מה שעשינו פה בכל זאת, אולי נעשה את כמו שמה הייתי במטריצה? אוקיי, אז בואו נעשה את זה גם בדרך השנייה. כן, נפתור גם באמצעות ערכים עצמיים. כאן המטריצה שלנו, בואו נעשה את זה שתהיה מול העיניים, היא מטריצה משולשית עליונה, ולכן הערכים העצמיים פשוט עברי האלכסון. בואו נלך מלמעלה למטה בשביל המחות, יש לי למדה 1 שווה 2, ולמדה 2 שווה 1. בואו נמצא אז וקטורים עצמיים. עבור למדה שווה 1, למדה 1 סליחה שווה 2, כל אחד אוהב למצוא וקטורים עצמיים בדרך אחרת, אני אוהב לרשום את הדברים ממש לפי ההגדרה של ערך עצמי. למה אני מתכוון? זו נגיד המטריצה, בסדר? אנחנו מחפשים וקטור כך ש-A כפול הוקטור, בואו נקרא לו ABC. ABC שווה ללמדה 1 כפול הוקטור. זו ממש ההגדרה של ערך עצמי. כמובן שאני יכול לפשט את המשוואות האלה, שוב, יש כאלה שובים אחרת, אני יכול להציב את הפחות למדה בתוך המטריצה וזה, כמובן שהכל קשר והכל תקף, כל אחד שבחר את הדרך המועדפת עליו. אני שוב, אישית, לא יודע למה, שוב ככה גדלתי, משהו ככה גידלו אותי, רגיל לעשות את זה ככה. אז אם אני מכפיל את המטריצה בווקטור, כמו שאני לא משקר כשאני עושה את זה, יש לנו שני A, לא, זה ברכיב העליון, שני A פחות B ועוד 4C, ובשורה האמצעית יש לי B ועוד 3C, וכאן יש לי C, זה אמור להיות שווה ל-2 כפול הוקטור, כלומר לשני A, שני B ושני C. וכאן יש בעצם 3 משוואות, נכון? אפשר גם לרשום את זה ככה, מעניין אחרי זה יתקמפה לי לתוך שורה אחת או PDF, אבל זה כבר בעיה שאני אפתור, רק תדאגו. אפשר לרשום פה 3 משוואות, שני A פחות B, שני A פחות B ועוד 4C צריך להיות 0, B ועוד 3C צריך להיות 2B, ו-C צריך להיות שווה 2C. אז המשוואה השלישית אומרת ש-C חייב להיות 0. אלעד, לא היית צריך להעיף גם את השתי A למעלה? כשאיפסת בצד ימין אז היית צריך לצמצם את השתי A. כן, נכון, נשארתי בדעות את שני A. קראתי לשני A. מהמשוואה השלישית, C שווה 0, נציב זאת בשנייה ונקבל ש-B שווה 2B, כלומר B שווה 0, אז C ו-B חייבים להיות 0, אז A יכול להיות מה שאני רוצה, נכון? ולכן אני מקבל שהמשוואה היא וקטורים מהצורה A פסיק 0 פסיק 0, לכן הוקטורים העצמיים הם מהצורה A 0 0, אפשר גם לשים בעמודה אם אתם רוצים, אם כי זה תופס מקום כשזה בתוך שורה בעברית, אני שומע את בשורה עם פסיקים, A 0 0, ואפשר לבחור את 1 0 0. אלעד, זה חייב להגיע למקרה כזה בסוף, נכון? ש-A יכול להיות כביכול מה שאני רוצה, מתי שאין מספיק וקטורים לערכים עצמיים, נכון? כי ככה גם היה בתרגיל בזה, בתרגיל שהראיתי לך. לא, אז תראה, א' פה ספציפית, למדה שווה 2 הוא לא הבעייתי. למדה שווה 2 הוא מריבוי 1, ויש לו וקטור 1, כמו שצריך. כשמחפשים וקטורים עצמיים, בלי קשר למדר, באופן כללי, אז תמיד חייבים להיות אינסוף כאלה. תמיד יש לפחות מה שנקרא באלגברה לינארית משתנה חופשי 1, שבו אפשר להציב מה שרוצים. אוקיי, סבבה. אוקיי, אוקיי. אז כנראה זה... אוקיי, בסדר. פשוט מה שהוא כתב שם, זה... אוקיי. לא, מה שבאתי להגיד, איך זה קשור למה שאמרנו פה ספציפית, כי... כאילו בכלל לא הסתכלתי על המשוואה הראשונה,
ברגע שהבנתי ש-C ו-B אין להם חופש, הם חייבים להיות 0, אוטומטית, בגלל שבווקטור עצמי תמיד יש מישהו שאני יכול להציב במה שאני רוצה, זה חייב להיות A. כי שוב, B ו-C מסכנים, חייבים להיות 0. עכשיו אחד, עכשיו החלק המעניין. עכשיו, מה שדיברנו שיכול לעשות ריסט. אז עבור למדה 2 ששווה 1 באופן דומה, אני מרשה לעצמי להגיע ישר למשוואות. כי הרי מה בכל זאת ההבדל? ההבדל הוא רק שממקום 2 אני מכפיל ב-1. המטריצה כפול הוקטור זה עדיין אותו דבר, פספסתי בהדבקה, אבל הוקטור הוא זה שמשתנה. יש לנו פה A וכאן B וכאן C, אז הפעם אנחנו רואים ש-C צריך להיות, יכול להיות מה שבא לנו, נכון? אבל לא מדויק. כי במשוואה השנייה, אם אני מעביר אגפים, אני מקבל ש3C חייב להיות 0, כלומר C חייב להיות 0. אני מציב את זה בראשונה, ונקבל ש2A פחות B שווה A, כלומר A שווה B. או B שווה A אם אתם רוצים. וזה אומר שהווקטורים העצמיים הם מהצורה A ו-B גם שווה ל-A ו-C שווה ל-0. ואפשר לבחור, למשל, 1, 1, 0. שימו לב, א' זה מתכתב עם חצי צורה שיש פה. הנה הווקטור כפול 1, 0, 0, הנה הווקטור 1, 1, 0. אבל איך מגיעים לחתיכה הנוספת? פה שוב, הדרך שבה רשמת הפתרון לא קשורה לדרך שבה הוא הגיע אליו. אבל כאן, כשהולכים דרך הווקטורים, אז זה נהיה מעניין. חסר לנו וקטור. כפי שכבר הזרנו, חסר לנו וקטור. לערך העצמי 1, יש ריבוי אלגברי 2, אבל רק וקטור עצמי אחד, הכוונה היא מבחינת הסוגים השונים, מבחינת הבטל, כן? הרי ברור שיש פה אינסוף וקטורים, עושים גם A שווה 2, A שווה 8, תקבלו תמיד אינסוף. אמרנו, זה חשוב שיהיה אפשר להציב מה שרוצים, שמשתנה חופשי. אבל מבחינת הוקטורים הבטל השונים, אז חסר לי מישהו, יש לי רק אחד, ואני שוב צריך שיהיו לי 2. לכן מה אנחנו עושים? נשתמש בטכניקה שתיארנו כאן, בסדר? לכן פתרון שמתאים לנו זה הפתרון מהצורה הזאת, כן, קבוע כפול זה כפול הלמדה שלנו, וכדי למצוא את ה-V0 המסתורי הזה, אנחנו צריכים להציב, כמו שאמרנו, את הדבר הזה במשוואות, ולקוות שזה יתקיים. לכן, הפתרון שמתאים לערך העצמי הזה, אחד, הוא מהצורה, מה שתיארתי פה, מנתיק את זה ונדיק, כבר שותקתי לי קודם. הוא מהצורה הזאת, שזה בעצם הווקטור VI זה כאילו הווקטור העצמי שכבר מצאתי, שזה 1, 0, 0. אולי אני אמשיך לרשום את זה בשורה עם פסיקים, שהעמודה לא תפוס הרבה מקום. לא, בואו, בשורת נוסחה נפרדת, בואו נשים את זה בעמודה. ואחת אחת אפס ועוד איזשהו וקטור כלשהו, כן, בא לכם לקרוא לאלפא בטא גמא או משהו כזה, אז אפשר כפול x כפול e בחזקת 1 כפול x. כמובן אפשר לוותר על ה-1 כפול x ולהסתפק עם e בחזקת x. זה כאילו במרכאות פתרון שמתאים לו. ועכשיו, אני אומר, ולכן הפתרון כולו, כן, ולכן הפתרון הכללי כולו, הוא מהצורה, מה שרשמנו כאן, קבוע C כלשהו, איך זה יהיה? קבוע C כלשהו, כפול הוקטור העצמי, כפול ה-E בחזקת. אז יש לנו איזשהו קבוע, זה y כאילו כווקטור, בסדר? אם בא לכם לשאול כווקטור, אז אפשר y1, y2, y3, כמו שכבר אמרנו.
y1, y2, y3, זה איזשהו קבוע c1 כפול e בחזקת הערך העצמי 2x כפול הוקטור שכבר רשמנו כאן, כן? זה הוקטור העצמי שלו. ועוד, אם בא לכם להוסיף איזשהו ככה קבוע c2 או משהו כזה, אז זה סבבה, אפשר גם c3, c2 כפול הדבר הזה. ואז כדי למצוא את אלפא בטא גמא, מן הסתם אחד מהם יהיה חופשי, כן? אי אפשר להוציא איזה קבוע שאנחנו רוצים, צריך להיות קבוע c3, אנחנו יודעים את זה. כדי למצוא את אלפא, בטא וגמא, אנחנו יכולים להציב את כל הדבר הזה, כן, כאילו את הפתרון פה, מה זה y1, מה זה y2, מה זה y3, במשוואות. זה כדי למצוא את אלפא, בטא וגמא, אנחנו נציב את, את הפתרון שמצאנו, כלומר את y1, y2 ו-y3 במערכת המשוואות. ואז כאילו אני שנייה מסדר פה, אני רואה ש-y1 זה, c1 e בחזקת 2x ועוד c2 ועוד ax כפול e בחזקת x וכן הלאה. אני מציב את זה במשוואות שלי, אלו המקוריות, לאט לאט, זה התחלנו, זה שעה, אלה המשוואות, אני מציב את זה פה, ואז אני בעצם מוצא את הקבועים המתאימים, ומחפש את האלפא, בטא וגמא שיעבדו בשבילנו. בואו נציב, לא יודע אם שוב גם פה נעשה את זה עד זו, אבל פתרנו את זה וכן הלאה, אבל כן, אמרתי, שווה לדעתי לעבור על הדרך הזו כדי לראות אותה כמו שצריך. איך אתה מוציא את האלפא, בטא וגמא? איך אתה מוציא אותם? אז זה מה שאנחנו עושים עכשיו, נכון? אמרנו, כשמצאו אותם אנחנו צריכים להציב, בואו נראה איך אנחנו מציבים את זה. אז כאן, אם אני שנייה מסדר את מה שרשום פה לכדי וקטור אחד שיהיה קל לראות, תראו שאני לא משקר כשאני מציב. ברכיב האחרון יש לכם בסך הכל C2 כפול גמא כפול X כפול E בחזקת X, נכון? לא, מקווה שלא פספסתי כלום. C2 גמא X, E בחזקת X, נכון? אם אני מחבר את הדברים, משום זה מוזר לי, כי פה צריך להיות לי רק מספר ולא משהו שתלוי ב-X, אבל זה... זה משהו פה קצת מוזר, אולי לא הצפתי בדיוק נכון את מה שצריך. כשוב, זה כאילו, זה לא יכול להיות אלפא, בטא, גמא, כי פה דווקא צריך להיות לי אפס, כן? וכאן אולי יכול להיות לי איזשהו מספר, אולי בטעות הפכתי את הסדר של הדברים, כן, ואולי באמת... אולי ה-X צריך להיות עם ה-1-1-0 וה-Alpha בטא גמא צריכים להיות חופשיים? יש מצב? זה מה שאני אומר, אני לא יודע, הסתכלנו ביחד על מה ששיתפת שם מהתרגול, כי אני שוב בראש מכיר משהו קצת יותר כללי, מצורת ג'ורדן וזה, באמת, כמו שהבנו, אתם לא צריכים לרדת לרמה הזאת, אז אולי באמת מה שתקלי שם מהתרגול היה לא מדויק, כן? אם אתה רוצה להסתכל עליו, להשתף ביחד את המסך, אז נוכל להסתכל על זה ביחד. כל מקרה... גם אולי לא לחינם כשהמרצה של המבחן הזה פתר את המבחן הזה כפי שהוא פתר בדרך הראשונה, הוא בפועל פתר אותו כך. אז תסתכל שנייה שם בתרגול, אם אתה רוצה שתף מסך אז תגיד לי ואני אפשר לך את זה, ואז נראה אם באמת רשמנו נכון או שאולי הפכנו, אולי באמת הוקטור העצמי הוא זה שצריך מוכפל ב-X, והוקטור הנוסף זה שלא מוכפל ב-X הוא הוקטור שאותו אנחנו צריכים למצוא. אז תסתכל שנייה ותעדכן אותנו. אני כותב להדר שאתם שלושה פה.
ערן, יש לך תשובה? לא, אני הסתבכתי שם טיפה עם מה שהוא עושה, שנייה אחת. אתה רוצה שאני אשתף את המסך וזהו? אז כן, זה הנציגת שלי. אוקיי, רק תכוון אותי אם אתה רוצה מתי לרדת למטה, מתי יהיה זה. כן, סבבה. בסדר, אתה רואה? כן, אז פה ספציפית, תלך שנייה חזרה אחורה, לאיפה שרשום כאילו המקרים השונים. מקרה א', ב', ג', זה כאילו הסיפור הזה, כן? אז אם הערך, אנחנו צריכים על כאילו ב', מה קורה אם יש לנו רק וקטור עצמי אחד? אז אנחנו מחפשים פתרון מהצורה הזאת, אחד מהם יוצא הוקטור העצמי, אבל לא, אבל אנחנו לא יודעים מי. זה הטריק שפספסתי כשהסתכלתי. אחד, או הוקטור שמוכפל ב-X, או המספר הנוסף, יוצא הוקטור העצמי, אבל אנחנו לא יודעים מי יוצא מה, אז אנחנו לא יכולים לאמר מראש שזה הוקטור שמוכפל ב-X, או הוקטור שלא מוכפל ב-X, אז אני שאני לוקח את המסך חזרה, תחזיר לי אותו, אני יכול לתקן את הדברים. אני שכחתי, סבבה. אז פה כאילו V0 ו-V1. כאשר V0 ו-V1, הם וקטורים ברבים כלשהם, שאפשר למצוא על ידי הצבא במשוואות, ולכן אני גם חוזר לפה, אז לאו דווקא אלפא בטא גמא, אלא השם ירחם, אפשר גם, לא יודע, אותיות אחרות, כי לא יודע כמה אותיות ביוונית אתם מכירים, אפשר לקחת פה, לא יודע מה, דלתא, אפסילון, ואיזה אותי ביוונית אתם אוהבים, לא יודע, תטא, בסדר, אני ארף. ואז כאילו כל הדבר הזה אמור להיות מוכפל ב... e בחזקת x, בואו כבר נרשום את זה כווקטור 1, e בחזקת x כפול, e בחזקת x כפול, יש כאן אלפא x ועוד דלתא, בטא x ועוד אפסילון, וגמא x ועוד תטא, כל זה כפול e בחזקת x, ואז ככה באים ואת זה מציבים בפתרון. ככה אמור להיראות הפתרון שלנו, ותכלס על הקבועים פה אולי אפשר לוותר, כאילו, כן, נמצא את אלפא, בטא, גמא, דלתא, אפסילון ותטא. שוב, שם זה היה משוואות 2 על 2, אז היו 4. פה זה משוואות 3 על 3, זה 6. איזה מזעזע. זה מזעזע. עוד סיבה של לוותר על הדרך הזו, להשתמש בדרך הראשונה שבה שוב בפועל פתרו שם את המבחן. כדי למצוא את זה, נציב את הפתרון שמצאנו, כלומר את y1, y2, y3 במערכת המשוואות, ושוב, גם כאן אפשר גם לחזור שנייה עוד פעם להסתכל על מה שבדיוק קרה שם בתרגול. אני חושב שאפשר לוותר על ה-c1 ו-c2, כי שוב אני מחפש כאילו פתרון במרכאות ספציפי, אבל עדיין תהיה פה איזושהי תלות בקבוע, ואפשר למצוא אותם, ואז כאילו הרעיון מפה ששוב, אם אני שנייה מחבר את הדברים, למה בפועל שווה y2, למה שווה y1, למה שווה y3, אז כאילו y... y3 שווה לדבר הזה, עם e בחזקת x, וy2 שווה לדבר הזה, בטא x ועוד אפסילון, e בחזקת x, זה אחרון חביב. יש פה c1, e בחזקת 2x ועוד c2, alpha x ועוד delta, e בחזקת x. אז פה אני אומר, תראו, בפועל ה-c2 הוא מיותר, כי בכל מקרה alpha ודלתא ובטא ואפסילון וגמא ותטא הם קבועים. להכפיל את זה בקבוע לא ישנה את העסק יותר מדי. כן, אז אפשר לוותר על ה-C2 אם רוצים, אפשר לוותר על C2 מכיוון שהוא בכל מקרה, כן, בכל פעם שהוא מופיע הוא
הוא מוכפל בקבועים אחרים, בסוף להוסיף אותו, כי זה פתרון הכללי, אבל בפועל תהליך המציאה אפשר לוותר עליו, ואז אני כאילו לוקח את ה-Y1, Y2 ו-Y3, כפי שהם רשומים כאן, ומציב אותם במשוואות, כמו שאמרתי, אז בואו אולי נעשה את זה, נראה כאילו איך זה מתקדם, לא יודע שהוא נעשה את זה, לעשות את זה במסריח כמו שאמרו פה, אבל גם שאלו מצד שני איך זה בא ידי ביטוי, אז שווה אולי נסתכל. אז זה לא המשוואות. מה זה, יש מישהו הערה, שאלה, משהו? אני לא הבנתי שיש לנו עדיין X ב-Y3. זה לא היה הבעיה שלנו? שיש לנו X ב-Y3? לא, אז הבעיה תיפטר מעצמה, כי עכשיו ה-X מוכפל בקבוע, ואז שהקבוע הזה יהיה 0. אז אני יכול להגיד את זה על כל קבוע, וזה פותר את כל התרגילים, לא? אם אני אגיד עכשיו שכל גם בטא וגם גמא וגם אלפא שווים 0. אבל זה רק פתרון, אבל זה יהיה פתרון אחד ספציפי. אנחנו עושים פתרון כללי. אנחנו נראה שבאופן כללי, לא משנה מה הפתרון, הגמא חייב להיות 0. אוקיי, סבבה, הבנתי. תודה. זה כאילו הרעיון. אז עכשיו כשאני בא ומציב את מה שרשמנו פה, הוא מקבל משוואות מאוד לא יפות, אבל כאלו שאפשר לעבוד איתן. אז הנגזרת של y3, זה פשוט פה y3, שוב אני מוותר על ה-c2, אז המשוואה מיותרת לחלוטין, לא מוסיפה כלום. המשוואה השנייה נותנת לנו משהו קצת אחר, הנגזרת של y2, שזה עדיין זה, שווה ל-y2 ועוד 3 פעמים y3, שזה זה, וזו המשוואה הכי מגעילה, הנגזרת של זה, שהיא כבר משנה פה קצת, השתיים קופץ החוצה, ועוד, כאילו, הנגזרת של זה, שזה אותו דבר, שווה לפעמיים y1, שזה זה, אולי אני אראה שורה של איזה מקום, פחות y2, שזה זה, שוב, סליחה, אנחנו מוותרים על ה-c2 אמרנו, אין בו צורך, גם כאן, טיפה מקום זה חוסך, פחות y2 שזה זה, ועוד 4y3 שזה זה. לא, זה אני צריך לרדת שורה, כשאני אקמצא לזה לא ייכנס לשורה אחת, מקווה שכל זה ייכנס, לא זה ייכנס, אבל בואו עדיין ניקח את זה למטה. ועכשיו שוב, המשוואה האחרונה מיותרת, היא אומרת שהדבר שווה לעצמו. לא, רגע, אני יצאתי סתום. לא, לא, אוי, טיפש אני. זה נגזרת של מכפלה, שם ירחם. יש פה X, נכון? זה לא, זה לא, זה לא קבוע כפול E בחזקת, זה X כפול E בחזקת, ואז שאנחנו גוזרים את זה, אנחנו גוזרים נגזרת של מכפלה. צריך להיזהר פה מאוד, אז כאילו זה זה ועוד גמא כפול E ב-X, זה נגזרת של מכפלה, אז הנגזרת של E בחזקת כפול זה, ועוד הנגזרת של זה, שזה גמא כפול E בחזקת, וגם כאן זה נגזרת של מכפלה, אז יש כאן ועוד בטא E בחזקת X, וגם כאן זו נגזרת של מכפלה, אז יש כאן ועוד אלפא E בחזקת X. לא, אני חושב מוזר שמשוואה מיותרת, אבל כמו שאתם רואים, אז בעתון הזה ממשיך להפתיע אותנו, ועכשיו שוב, החולים כאילו בכל משוואה אפשר לצמצם ב-E בחזקת X, ולהשוות את המקדמים. לצמצם ב-E בחזקת X ולהשוות מקדמים. כלומר, מה קורה אם אני למשל משווה פה, מצמצם ב-E בחזקת X ואני מסתכל על המשוואה השלישית, בסדר בשביל הדוגמה. כי באמת זה ארוך, נראה לי שכולנו רוצים כבר להתקדם הלאה. אני מצמצם ב-E בחזקת X, יש לי פה E בחזקת X, הכל מצטמצם. פה בנהלה, גם פה, וגם פה. כאן, וכאן, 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 וגם כאן, וגם כאן, וגם כאן. אני מסתכל על המשוואה הראשונה. בסדר, במשוואה השלישית, מה הם מה שנקרא מקדמים החופשיים, אלו שלא מוכפלים ב-X?
מצד ימין יש לכם תטא, מצד ימין תטא ועוד גמא. המשוואה השלישית, המקדמים החופשיים הם מצד שמאל תטא ועוד גמא, אלה שלא מוכפלים ב-X, מצד ימין תטא. ואז אנחנו רואים שגמא בהכרח, כמו שהערנו מקודם, חייב להיות 0. לא משנה מה תטא, כן? אבל גמא חייב להיות 0. ואז שאני יודע שגמא זה 0, הולך ומציב את זה פה. ואז שוב, משווה מקדמים. יש לי גם מקדם חופשי, וגם מקדם של X. ומקבל עליהם משוואות שאותם אני פותר, מהם אני מחלץ תנאים. ואז אני הולך ומציב את זה פה. פה לא רק שיש מקדם חופשי ויש מקדם של X, יש גם את המקדם של E בחזקת. למרות שהוא אמור להצטמצם פה, כי כמו שאתם רואים, פה זה שני C1, ופה זה שני C1. כשנעביר אגף, אז הם יתפתלו פשוט. אבל הרעיון הוא בעצם להמשיך ולהציב, להבין מהשוואת מקדמים מה הם הקבועים האלו, התטא, הגמא וזה, ושוב, אחד מהם לפחות צריך לצאת כזה חופשי, אפשר להציב בו מה שאנחנו רוצים, כי אנחנו יודעים שיש קבוע כללי כלשהו. אבל שוב, הטכניקה היא להשוות מקדמים ולקבל את המשוואות. אחרי שעושים את כל זה, מציבים ומקבלים, מן הסתם, מקבלים שכן, את אותו הפתרון שרשמנו כבר מקודם. אז אני אומר, גם פה כאילו שוב, התיקון שתיקנו ברמה המתמטית, שאנחנו לא יודעים מלכתחילה בצורה הזאת מי הוקטור העצמי, זה שהוא הקבוע או זה שמוכפל ב-X, אנחנו צריכים להציב את זה ככה באופן כללי לגמרי, בכל וקטור יש מספר משתנים כמספר המשוואות, ולכן פה יש שני וקטורים ושלושה משתנים, 2 כפול 3, נתן לנו 6 אותיות ביוונית, שזה יותר מגעיל ממה שיש שם בתרגול, שזה גם לא כזה יפה, יש שם 4 אותיות, ושוב, חלק מהאותיות האלה צריכות כאילו להיות חופשיות, מה שנרצה נוכל להציב. חלק תלויות אחת בשנייה, מתאפסות, כמו שקיבלנו פה את גמא, וכן הלאה. אז זו בעצם הגישה לפתרון הבעיה של אין לי מספיק וקטורים עצמיים. אם יש מספיק, זה הרבה יותר פשוט. אם יש מספיק, נטו להציב כאן. בסכום הזה, קבוע כפול וקטור כפולי בחזקת ערך X, קבוע כפול וקטור כפולי בחזקת ערך X, וכן הלאה, ואז מחברים אותם אחד עם השני. אז שוב, אני לא מסיים את מה שרשום כאן עד הסוף, רק נוסיף באופן דומה משתמשים במשוואות האחרות כדי להסיק, כדי לקבל תנאים נוספים על הדבר הזה. ולבסוף מציבים זאת ב פתרון y וקטור שמצאנו כאן. אז יראה כמו הפתרון שרשמנו למעלה. פה קראנו להם באותיות יווניות יותר מאשר באותיות לטיניות של C1, C2, אבל הרעיון הוא בסופו של תהליך אותו רעיון. שאלות על מה שאמרנו כאן? זה ברור, סבבה לגמרי. כן, בוא נגיד זה. זה ברור, אבל לא סבבה, כן? לא, הקטע של הברור, כן, החלק הזה. לא, אז באמת מישהו קצת, אז תראו, המרצה גם הפתרון שלו ויתר על זה. מהניסוח שלו נראה שהוא בכלל לא נראה לי לימדו באותו סמסטר את הגישה הזאת של מה קורה אם אין מספיק וקטורים עצמיים. כי הוא אמר, אין מספיק וקטורים, זה לא טוב. תסתכלו אחרי זה בפתרון, אחד תפשיט פי, כמו שצטעתי שם. לא, אבל אלעד, יכול להיות גם הפוך. יכול להיות שהוא בחר בכוונה בשאלה כזאת של 3 משתנים, כלומר שהווקטור הוא מורכב מ3 חלקים, ובכוונה נתן את הדרך פתרון הזאת. אתה מבין? אני אומר הפוך, כאילו, אני אומר יכול להיות שהוא על אותו משקל הוא יכול להביא גם תרגיל, כאילו שאלה שיש שם 2 נגזרות, אוקיי, Y1 ו-Y2, זהו. ושם באמת הוא היה מצפה, כאילו, שנפתור גם בדרך הזאת, כמו שאנחנו פתרנו. ואז זה יהיה יותר קל, כי אין לנו 6 משתנים, אין לנו גמא, בטא, אפסילון, דלתא, תטא וכל זה. אנחנו יכולים לסדר רק עם אלפא, בטא וזה, ואז זה היה אולי אפילו פי 4 יותר קצר, אתה מבין? אני אומר, בחיית הניסוח, שוב, אתה לא ראית את הפתרון, אני הסתכלתי מקודם, אני רוצה לראות אותו, אבל בפתרון שהוא רשם למבחן, הוא רשם, בגלל שאין 3 וקטורים עצמיים, כלומר יש לנו רק 2, אז לא נוכל לקבל פתרון כללי בדרך של המטריצות, משהו כזה.
כלומר שוב, איך שהוא ניסח את התשובה שלו, נראה שבאותו סמסטר 2 לא נגעו בנקודה הכואבת הזאת, של מה קורה כשאין מספיק וקטורים עצמיים. ואתם, לפחות בתרגול, כן למדתם. ספציפית, השאלה פה היא באמת מתחכמת מהמובן הזה של א', שאפשר, כן אפשר לפתור אותה, גם אם לא יודעים מה לעשות כשאין מספיק וקטורים עצמיים, באמצעות הצבא לאחור, כמו שראינו, וב', גם עצם הפתרון של המשוואות שעשינו מקודם הוא טיפה כזה מתחכם. לא חייבים את ההתחכמות הזאת. אפשר לפתור ועדת פרמטר וכן הלאה, אבל יש פה איזושהי התחכמות. אז אני אומר, השאלה הזאת, אני חושב ששבנו ממנה הרבה כוחות נפש להמשך, אבל היא באמת מכסה את הנושא מכל הכיוונים. רוצים לשאול שאלה דומה, רוצים לדבר טיפה על נושא אחר? אני מעדיף שאלה דומה, כי לא כל כך הבנתי את כל הדרך שעשינו וכל הדברים כאילו. אז אני אומר, לא עשינו פה דרך אף אחת מלאה עד הסוף. בדרך הראשונה, את Y1 השתמשתי בפתרון שלו ולא מצאתי לבד, ובדרך השנייה פה, אחרי שהצבתי בנוסחה שתיארנו להציב, בכן אנחנו צריכים להציב, באיזשהו משהו כזה, כללי לגמרי, לקחת את הפתרון הכי לגמרי עם הרבה אותיות ביוונית ולהציב אותו בפתרון, אז גם את זה לא סיימנו. כן, אפשר להמשיך פה עוד שורה או שתיים. למשל, אחרי שהבנתי שגמא שווה אפס, אני הולך למשוואה השנייה. נציב גמא שווה אפס. במשוואה השנייה, ונקבל, אחרי שגמא שווה אפס, תראו שאני לא משקר. בטא x ועוד אפסילון ועוד בטא שווה בטא x ועוד אפסילון, בהנחה שהצבתי נכון, ועוד 3, שימו לב שגמא שווה 0, כן? אז ועוד 3 תטא. ועוד 3 תטא, בהנחה שלא פספסתי. אז פה למשל, אם אני משווה את המקדמים החופשיים, הם נותנים לנו שאפסילון ועוד בטא מצד אחד שווה לאפסילון ועוד 3 תטא מצד שני. כלומר, בטא שווה ל-3 תטא. אז עכשיו אני יודע גם שגמא שווה 0, וגם שבטא זה 3 פעמים תטא. ואז אני יכול גם את המשוואה הזאת וגם את המשוואה הזאת, ללכת ולהציב פה, ואז למצוא תנאים נוספים על אלפא ודלתא ואפסילון. אבל שוב, אני לא אמצא את כל האותיות האלה, חלק מהאותיות האלה צריכות להיות חופשיות, כאלו שאני יכול להציב בהן מה שאני רוצה. אחרי שאני ממצא את כל מה שיש לי מכל 3 המשוואות, משווה את המקדמים ומבטא ככל כמה שיותר אותיות יווניות באמצעות האותיות האחרות, אני יכול לסיים ולהציב את זה בנוסחה שתיארתי פה. ושוב, הנוסחה שתיארנו פה צריכה להיות עם קבועים, כן, אותיות אלפא, בטא וכן הלאה, חלק מהן צריכות להישאר חופשיות. עכשיו, התרגיל הזה, בגלל שאין מספיק וקטורים עצמיים, נוגע בנקודה הבמרכאות כואבת הזאת, שבה אנחנו צריכים לרשום את כל האותיות היוונית. שוב, לא חייב לבחור אותיות ביוונית, כן, אפשר בשפה אחרת, אבל אנחנו צריכים לרשום את כל האותיות האלו ביוונית, ובעצם לשחק את המשחק המגעיל הזה איתן. אם באמת לכל וקטור יש, לכל ערך עצמי, סליחה, יש וקטור, אז אנחנו מציבים פשוט, כמו שרשמנו, קבוע כפול הוקטור כפול e בחזקת ערך x, קבוע כפול הוקטור כפול, סליחה, e בחזקת ערך x. בואו, באמת רוצה דוגמה נוספת, רובן, בואו נעשה פה דוגמה נוספת, אז זה נגיד מהמועד ב' של תש"פ. פה נראה לי, מה זה? לא, אמרתי לך תודה. מה, בכיף, אני פה בשבילכם. אז פה נראה לי באמת לכל ערך יוצא וקטור. ואז כאילו זה לוקח זמן למצוא את הוקטורים אולי, אבל אז פשוט להציב בפתרון. אז מיצו את הפתרון הכללי של המערכת, משהו קצת מעט שונה, שנייה.
רוצה את זה, אחרי שניקח את הזמן, נראה לי אחרי זה אולי נצא איזה הפסקה. כמובן, בואו נסיים, קודם כל נסיים, בסדר, נגיע בסוף בחיים, אז נראה. וואי אחד טאג שווה 5y1 פחות 18y2 ועוד 12y3. y2 טאג שווה מינוס 2y1 מינוס 2y2 ו-y3 טאג שווה מינוס 4y1 מינוס 2y3. אז רגע מבקשים פה איזשהו פתרון פרטי, אבל זה נראה לי סתם להציב בסוף, אז לא יודע אם בפועל באמת נעשה את זה. זה פתרון הפרטי שמקיים ש-y1 ב-0, כמו זה כווקטור משום מה, אבל אני זורם איתם. y1 ב-0 שווה 1, y2 ב-0 שווה 2, ו-y3 ב-0 שווה 3. כן, אז בואו נשתמש בכתיב של מטריצות. ראשית, נרשום את המערכת באמצעות מטריצה. אז אני אעתיק ואדביק מלמעלה, רק אשנה את המספרים. השאלה היא איפה רשמנו את זה פה. אז המספרים פה הפעם הם לא 2 מינוס 1, 4, אלא 5. מינוס 18, 12, מינוס 2, מינוס 2 ו-0, במשוואה השנייה אין לי y3, ומינוס 4, 0 ומינוס 2, במשוואה השלישית, במשוואה השלישית אין לי y2. אז בואו נמצא ערכים עצמיים של המטריצה. אנחנו בעצם משווים לאפס את הדטרמיננטה של למדה פחות המטריצה. בעצם אני ארשום ישר מה יוצא, תראו שאני לא משקר כשאני עושה את זה. יש לנו כאן... לא, אוי, זה עברית. דעת? כן. במקרים כאלה אולי כדאי... וואי, אני שומע את עצמי 8 פעמים. במקרים כאלה אפשר לצמצם את המטריצה, כאילו להקטין אותה, לפני שעושים זה? מה הכוונה להקטין? הרי אני רוצה לחשב את זה. כאילו לצמצם את המינוס 2 מינוס 2, לצמצם את המינוס 4 מינוס 2, כאילו לחלק ל-2 ואז להוציא, אפשר, נכון? אז אני אומר, מה שאנחנו רוצים לחשב לו דטרמיננטה, זה המטריצה הבאה. כן, זה למדה פחות, כאילו למדה כפול היחידה, מה שהופך, גם למדה להופיע באלכסון, פחות המטריצה שלנו, כלומר בפועל אני רוצה להשוות לאפס את הדטרמיננטה הבאה. 2, למדה ועוד 2, 0, ו-4, 0 ולמדה ועוד 2. עכשיו, פה אם רוצים להשתמש בדברים שלמדנו על, מטריצה ואיך פעולות של דירוג, פעולות שורה מה שנקרא, משפיעות על הדטרמיננטה שלה, אז זה סבבה. למשל, אם רוצים את הארבע הזה להעיף באמצעות השתיים, אז אפשר לעשות את זה, כן? אפשר גם לבחור איזו שורה עמודה ולפתוח לפיה, לא כזה משנה. בסדר, אם אתם, לא יודע, מה, בדיוק תרגלו אתכם גם באלגברה לינארית, גם במדר, אם יותר אהבו, באמת, להשתמש בפעולות כאלה של דירוג כדי לשנות את הדטרמיננטה ולסרים משחקיים, אז אפשר. אבל חשוב לזכור שצריך לעשות זה על המטריצה אחרי שלמדה הופיע בה. ולא לפני. כן, אוקיי, 100%. כן, על הדטרמיננטה, כאילו, לא על המטריצה לפני, אוקיי. בדיוק. אז פה למשל, סתם, אני אומר, אם אפשר באמת, נגיד, אני חושב פה מאדם, פה למשל אפשר באמת לבצע, נגיד, את הפעולה הבאה, לעשות R3 פחות פעמיים R2. להוריד מהשורה השלישית פעמיים את השורה השנייה, כדי שמה שיש פה יהפוך ל-0, כאן יהיה לכם מינוס 2 כפול למדה ועוד 2, נכון? כי הורדתם פעמיים את השורה הזאת, פה כאילו שזה רווח.
עכשיו אתם יכולים מהשורה הזאת להוציא את הסקלר למדה ועוד 2, גורם משותף, כן, לפי מה שנקרא תכונות הדטרמיננטה, אפשר לרשום למדה ועוד 2 כפול משהו יותר נחמד, כאילו יותר מספרים. לא יודעת כמה זה יותר מהיר או טוב מנטו לחשב לפי אחת מהשורות ופשוט לפתח, אבל סבבה, בסדר? אפשר לעשות משהו כזה. עכשיו, את המטריצה הזאת אפשר לבחור שפותחים נגיד לפי השורה השלישית או משהו כזה. בסדר, נפתח לפי השורה השלישית. בוא נרשום את זה בעריכות, אם כי לא חייבים. כוונתי שבוא נרשום את מורשות כאילו. לוקחים את האיבר 0, ואז מכפילים אותו במה שיוצא. כשמורידים שורה ומורידים עמודה, 2 על 2 הפעם, 0 כפול, אני מוריד עמודה, מוריד שורה, נשאר עם 18 מינוס 12 למדה פלוס 2 זה 0, כל כך זה לא מעניין כי זה מתאפס, מינוס כי זה האיבר באמצעי, אבל כפול מינוס 2 זה האיבר עצמו, כפול דטרמיננטה של 2 על 2, כשהם מורידים שורה ומורידים עמודה, משאיר אותנו עם למדה פחות 5 מינוס 12, הוא שלא משקר, 2 ו-0, ועוד האיבר האחרון בשורה שזה 1, מוריד שורה, מוריד עמודה, נשאר עם המטריצה 2 על 2 הבאה, למדה ועוד 5 מינוס 12, 2, למדה ועוד 2. פחות 5. מה זה? זה למדה פחות 5. כן, נכון, נכון, נכון. זה אותו שאתם פה, אתם מתקנים אותי, מדי פעם אתם גם לומדים משהו. הדבר הזה מתאפס, פה יש לנו פלוס 2. בואו נסדר את זה, אולי אני אבל להעיר עוד שנייה משהו ברמה הטכנית על חישוב טרמיננטה. אני בדרך כלל להרע שמקומה באלגברה ליניארית, אבל פה כבר עושים את זה שווה. יש כאן 2 כפול, כשאני פותח סוגריים זה יוצא 2 כפול 12, שזה 24, בסך הכל זה 48, ועוד למדה פחות 5 כפול למדה ועוד 2, מינוס 2 כפול מינוס 12, זה פלוס 24. בסך הכל יש כאן למדה ועוד 2 כפול. אם אני פותח את הסוגריים האלה, יש כאן למדה בריבוע, מינוס בסך הכל 3 למדה, מינוס 10, ועוד, יש כאן 48 ועוד 24, זה ועוד 72. כן, תראו שאני לא משקר, מה שבהחלט יכול לקרות, אבל יש לנו כאן למדה ועוד 2, כפול למדה בריבוע, מינוס 3 למדה. ועוד 62, לא, אני מרגיש שטעיתי, כי זה ממשהו שאין לו, אין לו פתרונות יפים, אז השאלה היא מה בדיוק פספסתי פה, והוא שוב פעם מסתכל, אני אסתכל, אז כאן מינוס 12, כל זה מתאפס לא מעניין, פה אמרנו זה 2, אחרי שסידרנו, כפול 24, בסדר? וכאן גם נראה לי שעשינו בסדר, ומשהו פה, אולי שלב קודם, משהו התפספס, אולי הייתי לא נכון במטריצה, לא יודע, לא נראה לי שהוא שם כאלה מספרים מגעילים, וסתם מחפש ככה לריב, אולי בפעולות של השורה לא דירגנו טוב, לא, אני יודע שמתי, כן, דירגתי טוב, מוריד מהשורה השלישית פעמיים את השנייה, כדי לקבל את זה, מוציא החוצה למדה ועוד 2, כסקלר, שזה סבבה מדטרמיננטה, ואז פותח לפי השורה השלישית, למדה ועוד 2 בכל מקרה היה בחוץ, 0 כפול משהו, מינוס מינוס 2 זה פלוס 2, כפול ה-24, 48 כמו שרשמנו, ועוד למדה מינוס 5 כפול למדה ועוד 2, פלוס 24, כאילו יוצא לי בסדר, אבל זה לא,
זה לא, יש לי חשד כבד שזה לא המספרים שצריכים לצאת. משהו פה מתפקשש לי, כן? יש, אין לדבר הזה פתרון כאילו, כן? זה ערכים עצמיים מרוכבים, וזו אופרה אחרת. זה לא נראה לי, אנחנו צריכים לשיר, לפחות לא כרגע. משהו פה עשיתי לא נכון, משהו בדרך. אולי הטקתי לא נכון, כבר מלכתחילה. לא, נראה שהטקתי בסדר. אולי בחישובים, כשהצבתי, לא, מי שמינוס הפך לפלוס, מי שפלוס הפך למינוס, כמובן קיבלנו למדה, פעמיים השורה השלישית, אני מחסר את השנייה מהשלישית, פשוט זה, גם נכון, קבוע למדה ועוד שתיים מותר להוציא החוצה, נשאר פה עם מינוס שתיים ועם אחד, זה סבבה, משהו פה מוזר, משהו בפעולות שעשיתי, קצת מוזר פה, אולי לא שמתי פלוס ומינוס נכונים, לא, שמתי בסדר, זאת אומרת זה העבר במקום ה-3-3, לא משנה זה 0, זה העבר במקום ה-3-2, אז הוא מקבל מינוס, זה העבר במקום ה-3-3, אז הוא נמצא בפלוס, אם מישהו מכם רואה את הפלטה החישובית, אז תגידו, אני יכול להסתכל שגם באיזה מפלום, מבחן שלקחתי שמור פתרונות גם בחורים מבחנים הזאת, יש פה איזושהי פלטה חישובית. זה לא מה שצריך לצאת, אבל אם אני מסתכל גם על הפעולות, גם על המתמטיקה שמאחוריהן, הרי פעולה כזאת של הוספת כפולה של שורה לשורה אחרת, לא משנה את הדטרמיננטה, פעולה כזו של הוצאת סקלר משורה, מותרת כשמדובר בדטרמיננטה, אז מה בדיוק הפדיחה פה? זאת השאלה. כן, ברור שיש ערך עצמי אחד שהוא מינוס 2, סבבה. השאלה היא אבל מה הם הערכים העצמיים האחרים, משהו פה לא נפתח כמו שצריך. ולא, קשה לי להצביע פה בדיוק על איפה הבעיה, כי פשוט אני עובר על זה ואני לא רואה איפה היא, אבל יש כאן איזושהי בעיה. יש כאן איזושהי בעיה שצריך לתת עליה את הדעת. אולי במטריצות שרשמתי לא רשמתי אותו, זה בטח הטעות. זה, אם אני מוריד את האיבר הזה, אז שורה ועמודה. כן, זה הטעות שעשיתי, כל הכבוד לי. זה לא מינוס 12, זה 18. האיבר הזה. זה לקח לזמן, אבל מצאנו, אז יש כאן מינוס 2 כפול 18, אז זה יותר הגיוני. כי יש כאן 48 פחות 36, שזה 12, אז זה משאיר אותנו עם 2. ולזה יש טרינום נחמד. זה לקח קצת זמן, אבל הדיבנגינג מוכיח את עצמו. למדה ועוד 2 כפול למדה פחות 2 כפול למדה פחות 1. כאן יש שלושה ערכים עצמיים שונים. בגלל ששלושה ערכים עצמיים שונים, אנחנו יודעים שלכל אחד מהם באמת יהיה וקטור עצמי אחד, ואז אנחנו יודעים שלא תיווצרנה בעיות כמו שנוצרו מקודם, שיש ערך עצמי עם פחות מדי וקטורים עצמיים. בואו אז נמצא לכל אחד מהם את הוקטור העצמי. וקטור עצמי, אז מה קורה נגיד עבור למדה, בואו נתחיל לפי הסדר שרשמנו, למדה שווה מינוס 2, בואו נשווה לרשום מפורשות מה הערכים עצמיים, יש כאן מינוס 2, יש כאן 2 ויש כאן 1, אז שוב אני אוהב לרשום, כמו שאמרתי לכם, את המטריצה כפול וקטור, שווה לערך העצמי כפול וקטור, אבל אפשר גם להציג את זה אחרת, לחסר מתוך המטריצה וכן הלאה, שוב דברים שאתם יודעים לא פחות טוב ממני, אז יש כאן A, B, C, שווה ללמדה, שזה מינוס 2, כפול ה-A, B, C, ואני מתרגם את זה למשוואות, או לפחות להכפיל את המטריצה בווקטור כדי לראות מה קורה, שמן כזה, יש לנו בווקטור בשמאל, 5A, מינוס 18B, ועוד 12C, ומינוס 2A מינוס 2B, ומינוס 4A מינוס 2C,
מן הצד הראשון, ומן הצד השני, יש לנו למדה הרי זה מינוס 2 עכשיו, מינוס 2a, מינוס 2b, ומינוס 2c. אז מהמשוואה, בוא נגיד שלישית, אם אני מעביר את המינוס 2c אגפים, אני מקבל שמינוס 4a שווה 0, כלומר a שווה 0. נציב זאת במשוואה הראשונה, ונקבל, אם a שווה 0, נקבל שמינוס 18b ועוד 12c שווה 0. מרח לי הסיל את השני. כלומר, אם אתם ממש רוצים לצמצם, אז ה-c שלנו זה 1.5b, נכון? אם אני מעביר אגפים מחלק ב-12, ה-c זה 1.5b. אתה רואה ישר גם ש-b שווה 0, עם המשוואה השנייה. למה? דווקא אם מעבירים את b אגף, אז מקבלים שוב ש-a שווה 0. כן, כי אם אני אעביר את ה-b אגף, אז זה יצמצם את זה. יבטל, סליחה, את זה. רגע, אני אסמן רק אותו. נכון, סליחה. כן, שניהם באותו סימן, אז הם מבטלים אחד לשני. ולכן הוקטורים העצמיים הם מהצורה A חייב להיות 0, B מה שבא לכם, ו-C זה כבר 1.5B. ואפשר לבחור, אם נגיד רוצים מספרים שלמים, אפשר לבחור את B להיות 2, אז כאילו 0, 2, 3. מה קורה עבור למדה שווה 2? בואו נראה. ואני רק מחליף את המינוס 2 ב-2, מה שהופך את זה כמו שאמרנו ליותר נוח. ו-2 פה, ו-2 פה, ו-2 פה. אז מהמשוואה, השלישית, אנחנו יכולים להעביר את ה-C הזה אגב, ולקבל שמינוס 4A שווה 4C, כלומר A זה מינוס C, או C זה מינוס A, למה? זה ככה, שיהיה כבר. C זה מינוס A. מהמשוואה השנייה אני יכול להעביר את ה-B הזה אגב, ולקבל שמינוס 2A שווה 4B, כלומר B זה מינוס חצי A, אז A הוא חופשי, B ו-C הם אלו שתלויים בו, לכן, בוא נעשה פה רווח אחרי הנקודה, לכן הוקטורים העצמיים הם מהצורה, A מה שבא לכם, B זה מינוס חצי A ו-C זה מינוס A, ואפשר לבחור, נגיד אני בוחר את A להיות מינוס 2, אז זה מינוס 2, 1 ו-2, אז שיהיה קצת פחות מינוסים וללא שברים. פתרון שלישי, וקטור שלישי, סליחה, מתאים לערך העצמי השלישי, שזה 1. המשוואה המתאימה זה במקום 2, במקום מינוס 2, לרשום כאן 1, וגם משהו קצת דומה למה שקרה מקודם. והמשוואה השלישית, מקבלים, אחרי שמעבירים את המינוס 2C אגב, שמינוס 4A שווה 3C, כלומר, C זה מינוס 4 שלישים A, משהו דומה מהמשוואה השנייה, נכון? מהמשוואה השנייה מקבלים ש... מעביר את ה-B הזה אגף, אז מינוס 2A שווה 3B, כלומר B זה מינוס 2/A. שאני שוב לא משקק שאני עושה את זה ככה מהר, לכן הוקטורים העצמיים הם מהצורה A מה שבא לנו, B זה כבר חייב להיות מינוס 2/A, ו-C חייב להיות מינוס 4/A, ואפשר לבחור, בוא נגיד אם A מינוס 3 זה הכי נוח, מינוס 3, 2 ו-4. וזו, אלו הוקטורים העצמיים שלנו, לכן בסך הכל, הפתרון הכללי הוא מהצורה, אני אזכיר אולי מפורשות, כאילו איך נראה, זה נראה בנוסחה הכללית, מה שרשמנו אי שם מעבר להרי החושך, איפה זה היה, וואו, כבר נשמתי כבר, הנה זה,
זה כאילו הפתרון הכללי. כלומר שלנו i רץ מ-1 עד 3, כלומר, אם כבר רושם אותו עכשיו כווקטור אורגינל, y1, y2, y3, זה שווה לאיזשהו קבוע c1, כפול e בחזקת מינוס 2x, שזה הערך העצמי, כפול הוקטור העצמי שמתאים למינוס 2, שאם אינני שוגה, אני אסתכל בכל זאת כדי לשגות בוודאות, זה 0, 2, 3, כמובן שי פה הוקטור אחר אם רוצים, כל עוד הוא מתאים, ועוד c2 כפול e בחזקת הערך העצמי השני זה 2, כפול הוקטור העצמי שמתאים לו, שאותו כמו שרשמנו כאן בחרנו להיות מינוס 2, 1 ו-2, ועוד C3 כפול E בחזקת 1 כפול X, כמובן 1 כפול X אפשר בסופו של תרגיל לרשום בתור 1, והווקטור העצמי שמצאנו הוא מינוס 3, 2, 4. אז כאן אמנם יש בכל זאת כן עבודה קצת מעצבנת של למצוא ערכים עצמיים, טיפה להיזהר מטעויות חישוב כמו שראינו, ואז למצוא וקטורים עצמיים, אבל זה הרבה יותר פשוט ממה שקורה כשאין מספיק. כן, הרי ברגע שיש לי מספיק ערכים ווקטורים, אני מציב אותם בנוסחה, ויודע שזה הפתרון שלי. עכשיו, אם אנחנו רוצים, בשביל למצוא פתרון פרטי, או את הפתרון הפרטי, את הפתרון הפרטי, שמקיים את התנאי שרשמנו כאן, אז צריך להציב פשוט x שווה 0 ולפתור 3 משוואות עם 3 נעלמים c1, c2 וc3. רשום את זה שנייה? נציב x שווה 0 בפתרון ונפתור מערכת של 3 משוואות לינאריות עם 3 נעלמים C1, C2 ו-C3. כאילו הפתרון פרטי זה סתם עוד קצת, אם לא הספיק לנו, עוד קצת עבודה טכנית, אבל באמת, גם שוב, גם מה שעשינו מקודם, גם כבר ש... יש לנו, גם כשצריך, סליחה, למצוא עוד וקטורים שאין, ואז כל הקבועים והאותיות היווניות והשם ירחם, אז עדיין זה טכני, זה מאוד לא כיף, אבל כמו שאמרתי מהתחלה, לא צריך איזה משפט או משהו כזה שיודע לפתור, לפי המשפט הזה ככה וככה. המקרה הזה שבו באמת לכל ערך עצמי יש מספיק וקטורים עצמיים, הוא מה שאנחנו מעדיפים. כן, אז שהוא צריך להציב בנוסחה ולסגור את הפינה. שאלות על מה שעשינו כאן? לא, זה היה ברור בשבילי, תודה. סבבה. רוצים שנעשה גם את זה? אולי שנייה רק יש לנו תשובה סופית, בסדר, שיהיה לנו, כי יש פה תשובה סופית. ואז נראה לי אולי אני נצא להפסקה, אז שנייה אני אחפש את זה. אחרי אלעד, כאילו, זה שאלה של נטו-טכניקה, נכון? כאילו, רק לדעת להתמודד עם מערכת מדר. כביכול, נכון? כאילו, אין פה משהו... כן, גם בפועל, אם אנחנו באמת מתרגלים, כאילו, מסכימים, כאילו, שיודעים, כמו שצריך במרכאות, את מה לעשות כשאין וקטור, מספיק וקטור מצמיעים, אז זה גם טכני. זה הרבה יותר מגעיל, כן? זה סבא רבא שלו ברמת הטכניות, אבל זה לא יוצא משם. ושוב, אני אומר, זה כל הקורס הזה ככה. אני לא רוצה סתם לנחס, אבל כל הקורס זה, הנה משוואה, בואו תפתרו. עכשיו, איך אני אפתור? מה קורה? יש לי נגזרת שנייה, נגזרת שלישית, כפול Y, פחות Y. יש הרבה סוגים של לומדים לאורך הקורס, צריך לי לדעת להתמודד איתם. אבל באמת זה טכני, אבל שוב, אין ספק שעדיף שזה ככה, מאשר הקודם, ושוב, וגם אני אומר אותם, הקודם, גם המרצה, כאילו, בפתרון פה, אבל נראה לי שגם אנחנו היינו מעדיפים לפתור בדרך הראשונה, של להציב לאחור ולא להתמודד עם השלמת וקטורים עצמיים, כשיש, גם כשיש שתי משוואות זה רע. כן, זה ארבע אותיות, פה זה 3 אותיות, זה באמת רע מאוד. לא רשום פה מפורשות, אני אשמח מה הפתרון, מה יוצא הפתרון, בסדר? הפתרון בסופו של דבר, הפתרון הוא
y1, y2, y3 שווה וקטור מינוס 3 e ב-x ועוד 4 e ב-2x, שורה שנייה 2 e ב-x מינוס 2 e ב-2x פלוס 2 e ומינוס 2x ולמטה 4 מינוס 4 ו3, כלומר 4 e ב-x מינוס 4 e ב-2x ועוד 3 e ב-2x, זה כאילו הפתרון. שאלות על מה שעשינו פה? טוב, אז הדר כתבה לי, אתם פה, אפילו מישהו כבר עזב, אתם פה רק שניים, אז בפועל אנחנו צריכים לעשות 4 שעות אקדמיות, שהן 3 שעות אמיתיות, עשינו כבר די קרוב לשעתיים. בואו, אז נצא להפסקה. אני חושב שאפשר לחזור, מה נגיד, עוד 20 דקות, פשוט אני רוצה ללכת לכם לענות על שאלות. עכשיו, זה קורס של סמסטר אביב לכאורה, לינארית אחד שתחילו בסמסטר אביב, אז זה מעט סטודנטים, אבל יש הרבה הרבה נספחים שנחשבו סמסטר קודם, אז בפועל לא יודע כמה סטודנטים יש, אולי יש איזה 80 פתאום 90, ואני היחיד שבא לנו את השאלות, אז אולי זה ייקח לי מעט זמן, בכל מקרה יש לנו רק עוד, אמרנו שעה, שעה ועשר דקות נגיד, לעשות, אפשר ככה להתפרע יחסית עם ההפסקה, אני אומר בואו ניקח הפסקה, בואו נגיד עד 2.50, בסדר? אלא אם אתם ממהרים, לא... לא יודע, אתם רוצים לסכה קצת יותר, אז אין בעיה, עד 2.50, 25 דקות טיפה יותר, ואז נחזור ונלמד עד פחות או יותר 4, בסדר? אז אני מפסיק את ההקלטה, תחשבו תוך כדי הפסקה מה אתם רוצים לפתור בשעה ועשרה שעוד יש לך, נשתף מסך ונוכל להתחיל, אז רגע רגע קוראים לי, מה? כשאני אפעיל את המזגן? בסדר, אני אפעיל, אין בעיה. טוב, אז הבנתי מזה שבואו נדבר על התמרת לפלס. אז אפשר שיהיה להזכיר כאילו אתם את הנוסחה היבשה, אם רוצים. ובפועל גם מה בדיוק אנחנו רוצים לעשות עם הסיפור הזה. אז ככה שוב, כפי שאני רושם, שווה לדעת שנגיד התמרה, חלק מהנוסחות צריך להיות הטבלה של ההתמרה, בסדר בדיוק איך היא מוגדרת, אולי שנייה אני ארשום את ההגדרה היבשה, אבל בפועל בדרך כלל לא תרצו להשתמש בהגדרה היבשה, אלא להשתמש בעצם בטבלה שבה אתם יודעים כבר מה ההתמרה לכל דבר. כן? אז שדי יהיה לנו את הטבלה במבחן. הם נותנים לנו את הטבלה. הם נותנים את הטבלה חוץ מדף נוסחות שאתם מכניסים? כן. זה בכלל טוב, זה אפילו לא יתפוס מקום בדף נוסחות. טוב, אז יש לנו איזושהי פונקציה, התמרת לפלס, בהנחה שזה לא תמיד מוגדר כמה שיהיה, של פונקציה f של t, f של x מוגדרת על ידי, קודם כל חד סימון, יש כלבים לסמן f גדול, למשתנה קוראים s, יש כלבים לסמן בזהות l כזאת יפה, יעני לפלס, כל אחד מה שבא לו, עם סוגריים של f של x, זה האינטגרל של הפונקציה כפול e בחזקת מינוס s, כלומר האינטגרל מ-s עד אינסוף, יצא לי פה לא טובה אינסוף הזה, כבר גם נראה אינסוף, 0 עד אינסוף של e בחזקת מינוס sx כפול fx dx, איזושהי פונקציה חדשה בעצם של s, כן בפועל בדרך כלל אין צורך לחשב את ההתמרה אלא להשתמש בטבלה, דף נוסחאות, לא משנה איך נקרא לזה, כן חשוב לזכור אולי, תכף נראה איך זה שימושי, איך זה כאילו בעצם בא לידי ביטוי כשמדובר במדר, זה שהיא מקיימת את הנוסחה הבאה. כן, אז איך התמרת לפלס עוזרת כשמדובר במדר? התמרה מקיימת את
תכונה הבאה. הייתם מבצעים התמרת לפלס של נגזרת של פונקציה, של F tag, של Y tag, כמו שבדרך כלל אנחנו מסמנים כשמדובר במאדר. אז S כפול ההתמרה של הפונקציה המקורית, פחות הפונקציה ב-F. אנחנו פשוט עושים אינטגרציה בחלקים, אם רוצים כאילו להוכיח את התכונה הזאת שהיא נכונה, כמובן שפה במרתון אנחנו לא רוצים להוכיח משפטים, וזה בעצם אומר שאחרי שנפעיל, כן, לכן, אחרי שמפעילים התמרת לפלס על מדר, וכבר נראה איך בדיוק עושים את זה, מקבלים בסופו של דבר משוואה שבה נמצאת רק ההתמרה עצמה, אז בעצם מוצאים את ההתמרה עצמה, רגע, אני רוצה, מוצאים את ההתמרה עצמה, ואז את ההתמרה עצמה אפשר למצוא בעצם באמצעות, כאילו, את הפונקציה, סליחה, שנתנה את ההתמרה הזו, אפשר למצוא באמצעות במרכאות מה שנקרא התמרה הפוכה, בפועל זה בעצם להסתכל בטבלה ולראות איזה, למה זה מתאים מהפונקציות שרשומות שם, כן? מוצאים את ההתמרה של F, ואז הוא ממנה מוצאים את F. פורמלית יש מושג של התמרה הפוכה, בפועל מסתכלים בדף הנוסחאות סלש בטבלה ומוצאים את הפונקציה המתאימה. אם סתם אני אומר למשל מוצאים שההתמרת לפלס של F שווה ל... סתם אני זורק 1 חלקי S פחות A בריבוע, אז מהטבלה בודקים רגע איזה פונקציה F זאת ההתמרה שלה, אז כשמסתכלים מקבלים שזה X כפול E בחזקת AX, סתם של הדוגמה. כלומר, זה, כלומר מה שבא להגיד בפועל, יש שם תהליך, יש שם, יש שם גם עבודה, אולי נראה את זה עוד מה שאני עושה תרגיל, של בהינתן ההתמרה בוא נמצא את הפונקציה המקורית F, או בדרך כלל שוב, בוא נעשה דוגמה, בדרך כלל במדר מסמנים ב-Y, נכון, ולא ב-F, אבל אני אומר בפועל, זה לא קשור למדר כאילו, זה לא צריך לגזור, ללא איזה אינטגרציה, סתם כאילו שרים משחקים של אלגברה וזה, עד שמוצאים אותה. אז אני רוצה סתם שאני אעשה איזושהי דוגמה, זה גם אני לוקח מהמבחנים שהסתכלנו להם מקודם, משנה תש"פ, שנייה נמצא, ראיתי פה קודם, כן, זה תש"פ מועד א', לא, רגע, קפץ לי, אני על הדרייב עצמו לא ראיתי את הקובץ, כי הקובץ יש בו איזה 300 משהו דפים, אמרתי אני ארחם על עצמי, אז אני לא עושה את זה, אבל רגע, הנה, כן, עזרו, ממש משהו מפורשות, בסדר, לא תחשבו אחרת, אלא בכוונה תעשו ככה, כי אולי אפשר לעשות את זה אחרת, כבר אני חושב את תרגיל ונראה, אז תרגיל, אז הוא בהתמרת לפלס כדי למצוא פתרון של המשוואה y tagים ועוד 2y tag ועוד 5y שווה 1 פחות 3x כפול e בחזקת x המקיים את התנאים y0 זה 1, y tag 0 זה מינוס 2. אפשר שאלה? כן, בטח. אם זה לא היה רשום לנו שצריך להשתמש בלפלס, איך הייתי אמור לדעת שצריך להשתמש בלפלס פה? אז פה אני חושב שדווקא לפלס זה לא, לא יודע מה דעתי, לא רוצה להגיד טובה או לא טובה, אבל לא הדרך היחידה. יש פה מדר מסדר השני, יש פה נגזרת שנייה, ליניארית עם המקדמים קפואים, לא הומוגנית, בסדר, זה לא שווה את זה פה, ויש כלים לפתור אותה, קודם כל פותרים את ההומוגנית, נכון, זה איזשהו פולינום אופייני בחזקת, ואז מוצאים פתרון פרטי, מחברים, מן הסתם, כאילו, משוואה מסדר שני, ליניארית עם מקדמים קפואים, מאמין שראיתם בהרצאה איך פותרים, לא הייתי הולך פה ישר על הפלס, כן, על הפלס... בהחלט נראה לי זה לא משהו שיוצא פה כיפי, כי יש פה
נגזרת שנייה וזה, אבל זה בהחלט אפשרי. פה הוא ביקש מפורשות, תעשה עם לפלס. הוא ביקש לעשות עם לפלס, ואני לא אתווכח איתו, כן? כן, אלעד, אבל גם ברגיל זה יוצא מגעיל, כאילו. גם אם תפתור רגיל, יצא לך משהו עם סינוס וקוסינוס, זה, זה אמור להיות משהו מרוכב כזה. כי רואים כבר שההומוגנית לא נפתרת יפה. כן, אבל אני לא אומר שלפלס עדיף. כן, כן, אבל הם אמרו גם מפורש, אני שאלתי אותם, שאלתי את זהבית, והיא אמרה שאם כתוב בשאלה, יעזרו בהתמרת לפלס, הכוונת זה דווקא לפלס, כאילו, אתה לא, מקסימום אתה יכול לבדוק את עצמך אחרי זה בדרך אחרת. זה בדיוק מה שאני אומר, פה אנחנו חייבים לעשות לפלס. הוא שאל, רובן שאל, אם יסתכל על המשוואה, איך אני יודע אם אני צריך לפלס? אני אומר, לא צריך פה לפלס, לפחות אפשר בלי, לא יודע אם זה טוב בלי, או פחות טוב בלי, אבל אפשר בלי. הנקודה היא שהשאלה, לכן גם אני רשמתי אותה ככה אנחנו קוראים לו בליקס, הנקודה היא שפה באמת ביקשו עם לפלס, אז אני לא יכול לרמות ולהתחמק, אני חייב לעשות את זה ככה. אז בואו נפעיל את מרת לפלס לשני האגפים. התמרת לפלס זה שווה לזכור בגלל שהיא אינטגרל, היא מה שנקרא לינארית, כלומר אפשר לפלס של כל זה לפלס של הסכום, בסדר? היא לינארית, ונקבל בעצם את הדבר הבא. עכשיו אני אסמן את הדברת לפלס הזה ב-L, אולי במקום L נסמן F גדול או Y גדול, כי זה Y, ואז אולי זה קצת סימון יותר נוח. אני רושם את זה ככה בסוגריים, כשנסמן את התמרה ב-Y גדול, אז יש לי כאן Y גדול של Y תגיים כאילו, אז אולי זה לא כזה סימון טוב. בואו נסמן ב-L בכל זאת, בסדר. נסמן ב-Y גדול את ה... אז לאט לאט. אני רוצה שהסימונים פשוט לא יבלבלו אותה, אני רוצה שאני רוצה שהסימונים יהיו מדויקים. אז אני עושה את ההתמרה, יש לי את ההתמרה של Y תגיים, ועוד פעמיים ההתמרה של Y תג, ועוד חמש פעמים ההתמרה של Y, שווה מצד שני, רגע פה, סוגריים נעשה בספסלים, יפים כאלה, קובעים, בריאים, ההתמרה של הדבר הזה. אז לפי התכונות, לפי התכונה שהזכרנו, ההתמרה של הנגזרת L של Y tag שווה ל-S כפול ההתמרה של הפונקציה המקורית Y במקרה שלנו פחות הערך של הפונקציה ב-0. לפי הנתונים הערך של הפונקציה ב-0 זה 1, יש פה בעצם את ההתמרה של Y כפול S אולי, אם יש לנו את זה ככה פחות אחד, זאת היא ההתמרה של Y תגיים, אז כמו כן, של Y תג, סליחה, ההתמרה של Y תגיים זו S כפול ההתמרה של Y תג, של פונקציה אחת במרכאות לפני, פחות Y תג ב-0, שלצפי הנתון זה מינוס 2, זה כאילו ההתמרה של Y תג כפול S פלס 2. נכון, תראו שאני לא משקר, ואת ההתמרה של Y tag כבר חישבנו פה, אז אני ארשום שנייה במקומו מה יוצא לנו, במקום ההתמרה של Y tag, וסך הכל, עכשיו זה ככה, כלומר, ההתמרה של Y tagיים זה S בריבוע כפול ההתמרה של Y, מינוס S ועוד 2. בסדר, תראו שהצבתי נכון את המספרים. לכן, מה בעצם נקבל כשנציב את זה במשוואה שלנו? בצד שמאל יהיה לנו את זה, זה ההתמרה של תגיים, ועוד פעמיים ההתמרה של תג, שזה זה, ועוד 5 ההתמרה של הפונקציה המקורית. מצד שני, צריך לחשב את ההתמרה של 1 פחות 3X,
כפול E בחזקת X. ועכשיו אולי באמת יבוא לעזרתנו דף נוסחאות כזה אחר, שאומר איך אני מחשב התמרה כזאת של E בחזקת כפול זה. אז שוב, לא יודע בדיוק איזה טבלה מקבלים או לא מקבלים, אני אישית שנייה אפתח פה איזושהי טבלה, אני יכול להציב את זה בנוסחה של התמרה ולחשב את האינטגרל, כמו שאמרתי בדרך כלל, זה לא מה שרוצים לעשות, אלא להציב בעצם בנוסחה שיודעת לפתור את הדברים האלו. אז את ההתמרה של שמאל של המשוואה, אין צורך לחשב ישירות, עדיף להשתמש בתכונות והתמרות ידועות שמופיעות בדף הנוסחאות, כמו שאמרתי כבר מקודם. אז במקרה שלנו, ההתמרה של זה שווה לפי הליניאריות שכבר דיברנו עליה להתמרה של E בחזקת X פחות 3 ההתמרה של X כפול E בחזקת X. עכשיו, ההתמרה של E בחזקת X זה שוב דברים שצריכים להופיע בדף הנוסחון, זה 1 חלקי S, בסדר? גם אני מסתכל פה על איזשהו דף נוסחות שפתחתי, אם בכלל מצורף לכם מעבר לדף נוסחות בכלל זה כיפי, זה 1 חלקי S פחות 1 אם אני לא טועה, זה ההתמרה של E בחזקת X, וההתמרה של X כפול היא דורשת נוסחה מחוכמת, בסדר? זאת היא ההתמרה של זה, והתמרה של X כפול, זה גם משהו שאישית מופיע לי בדף הנוסחאות, סתם מה שרשמתי פה, כן? אז זה 1 חלקי S פחות 1 בריבוע. מציב כאילו לפי הנוסחאות, את ההתמרות, צד ימין פשוט מה שרשום בנוסחות, צד שמאל יותר לפי מה שנקרא תכונות ומה שווה התמרה של נגזרת וכן הלאה, ובעצם נקבל את המשוואה בסך הכל הבאה. במקום ההתמרה של y תגעים אני רושם את זה פחות 2 כפול, במקום ההתמרה של y תג אני רושם את זה ועוד 5 כפול ההתמרה של y, צד שני זה שווה ל ההתמרה של E בחזקת X שזה זה פחות 3 כפול ההתמרה של X כפול E בחזקת X שזה זה. אני אומר עכשיו בואו במקום לרשום L של Y שהיא יותר פשוט, בואו נסמן את זה באות אחרת, זה נסמן את L של Y באיזשהו F או Y גדול או משהו כזה, אפשר לרשום שיש לנו בעצם S בריבוע כפול F מינוס S ועוד 2 מינוס 2, פותח כבר סוגריים שם, S קטן כפול F גדול מינוס מינוס פלוס 2 פלוס 5 F גדול שווה ל, אם רוצים אפשר לעשות פה איזשהו מכנה משותף, נכון? זה S פחות 1 חלקי S פחות 1 בריבוע מינוס 3 חלקי S פחות 1 בריבוע. בואו נסדר את שני האגפים, כאן אני יכול להוציא גורם משותף F, תראו שאני לא משקר כשאני עושה את זה, F כפול S בריבוע מינוס 2S ועוד 5 ועוד 4 פחות S, נכון? שווה ל, אני יכול לרשום כאן S פחות 4 בסך הכל חלקי S פחות 1 בריבוע, כלומר אם אני מעביר אגפים את ה-S פחות 4 הזה אני מקבל שזה, אולי זה סימון מבלבל, נראה כאילו זה פונקציה של, אבל זה בעצם מכפלה, אני שומת F פה, אני מקבל שהדבר הזה שווה ל-S פחות 4 ועוד זה. אפשר להוציא פה גורם משותף S פחות 4 אם רוצים, אפשר גם אולי לעשות משהו אחר,
בואו טיפה נסדר את זה, כדי שבכל זאת יהיה מה לעבוד. F שלנו כפול המקדם הזה, ו-S פחות 4 כפול 1 פחות, 1 ועוד, סליחה, 4 פחות, 1 חלקי S בריבוע מינוס, S מינוס 1 בריבוע, שזה S בריבוע מינוס 2S ועוד 1. אז אם אני עושה פה את ה-1 ועוד הזה, עושה מכנה משותף, אני מקבל כאן, תראו שאני לא משקר, S בריבוע מינוס 2S ועוד 1 ועוד 1, אוקיי, S בריבוע מינוס 2S ועוד 1, כלומר ה-F שלנו כפול הדבר הזה שווה ל מין שבר מאוד לא יפה, S פחות 4 כפול S בריבוע מינוס 2S ועוד 2 חלקי, אני מחזיר אותו חזרה לצורה המקורית שלו, S פחות 1 בריבוע. הנחה שלא טעיתי בשום שלב בעבודה האלגברית. את זה אנחנו יכולים לפרק, לא, זה לא מתפרק, נכון? זה משהו שאין לו שורשים, לפחות לא ממשיים. בסך הכל, אחרי כל עבודת הנמלים המסריחה הזאת, אנחנו מקבלים את F. F כפונקציה של S, זה השבר המרשים הבא. זה בעצם השלב הראשון, כמו שאמרנו, אחרי שמפעילים את הפרט הפלס על המשוואה, מקבלים בסופו של דבר משוואה, שבה נמצאת רק ההתמרה, מוצאים את ההתמרה. זה כאילו השלב הראשון. אם בא לכם השלב השני כבר, השלב הראשון זה להפעיל את ההתמרה, והשלב השני זה לחלץ מתוך המשוואה את ההתמרה של הפונקציה. עכשיו השלב, אמרנו, גם לא כזה כיפי, אבל עדיין צריך לעשות אותו ברמה הטכנית, זה השלב שבו אנחנו מוצאים את הפונקציה המקורית, את הפונקציה שזו ההתמרה שלה. כן, אז כעת נמצא את y, נמצא את הפונקציה המקיימת שההתמרה שלה שווה לדבר הזה. עד לפה יש שאלות ביחס למה שאמרנו? אוקיי, אז אנחנו מסתכלים על הטבלה שיש לנו, מתמרות לפלס השונות. בטבלה הזו בוודאי לא מופיע שום דבר כזה או קרוב לזה, אבל לא רחוק מאוד משם מופיעות בטבלה כאילו ההתמרות שהן בצורה של משהו חלקי S פחות A בריבוע וכיוצא בזה. לכן מה שאנחנו צריכים לעשות, שאנחנו מקבלים שבר כזה מרשים, אנחנו צריכים, כמו שעושים באינטגרלים בחדווה 1, לפרק אותו לשברים חלקיים. ואז לכל שבר ושבר חלקי, באמצעות ההתמרות הידועות, אנחנו במרכאות אמורים לדעת למצוא את הפונקציה המקורית שנתנה את ההתמרה. בסדר? אז כדי לעשות זאת, עלינו לפרק את ההתמרה לשברים חלקיים, שוב, אפשר עדיין לקרוא לה F אם אתם רוצים, זה לא יהיה מאוד נוח, לשברים חלקיים, מתוך תקווה שאת הפונקציה המקורית, זו שלפני ההתמרה, של כל שבר חלקי, נדע למצוא מתוך הטבלה. אז במקרה שלנו זה מאוד לא נעים, כדי לפרק את העסק הזה לשברים חלקיים, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה, יש לי פה קודם כל, אני יכול שנייה טיפה לעלות למעלה, כי אני אגיד לך, אני עשיתי כאילו בצורה טיפה אחרת, כאילו תוך כדי איתך, ויצא לי שמתי שאתה מחבר כאילו את המספרים החופשיים, אז 2 ומינוס 2 מצטמצמים. כאילו אני לא עשיתי בדיוק כמו שאתה עושה, אני עשיתי כאילו פשוט לפי הנוסחה של לפלס של y תגיים, שווה ל-s בריבוע ys, פחות s כפול f0,
פחות F תג 0. סבבה, כאילו עשיתי את, אתה יודע, את הנוסחה המוכרת הזאת, כאילו. ופשוט... כן. אז לך, אתה אומר, יצא לך פה מינוס 2? כן, שנייה אחת. לא, פה יצא פלוס 2 באמת, בראשון, אבל בשני, בהתמרה השנייה פחות F0, נראה לי יצא לי מינוס 2, שנייה. מה הכוונה פחות F0? כן, יוצא שם מינוס 2, בשני יוצא מינוס 2. זה? שאני עושה? כן. אבל למה? רשום שה-Y0 זה 1. לא, שפספסתי משהו בנוסחה. אולי אני פספסתי, אני לא... כן, אני צריך לעשות... ההתמרה של נגזרת... כן, נכון, אתה צריך לעשות 2, אתה צריך להוסיף פעמיים את Y-Tag, נכון? עכשיו להוסיף פעמיים את ההתמרה על Y-Tag. כשאתה מוסיף פעמיים את ההתמרה על Y-Tag, אז אתה עושה פעמיים S לפלס של Y, פחות 2, ואז 2 באמת... זאת ההתמרה של Y-Tag, זאת היא הנוסחה, כן? לא Y-Tag, זאת Y-Tag. נכון לך? בסדר? עכשיו, אני מפעיל את השיקולים האלה על ההתמרה של y תגיים, וזאת כאילו ההתמרה של y תגיים, s כפול ההתמרה של y תג, פחות y תג ב-s. עכשיו, ההתמרה של y תג זה זה, כמו שרשמנו שורה אחת מעל. ומינוס y תג זה מינוס מינוס 2 זה פלוס 2. אז אם אני כאילו פותח פה סוגריים, יש לי s בריבוע כפול ההתמרה של y, פחות s, ועוד 2. זו כאילו ההתמרה של y תגיים. לך זה יצא עם מינוס 2? לא, זה סבבה, מעולה. אבל ההתמרה של y תג, שאחרי זה מציבים אותה למעלה, שזה אומר בעצם בעוד 2 y תג. פה כאילו? כן. אז לי זה יצא נראה לי, זה יצא לי מינוס 2. אתה רואה, הנה, אתה כתבת מינוס 2 לפני כל ההתמרה, אתה רואה מה שהדגשת עכשיו? ופה יש פלוס, אתה אומר. כן, כן, איפה שהדגשת עכשיו לפני רגע? לא, הבנתי, הבנתי, הבנתי מה אתה אומר. לא, אז אני רואה מה הטעות. רשמתי פה מינוס 2 במקום פלוס 2. פשוט לא העתקתי לוחות המשוואה. כן, בדיוק, זהו. ואז זה מצטמצם, ואז... בסדר, אז בואו נחליף, ואז נתקן לאורך כל הדרך. אז פה בעצם זה הפוך. יש לנו פה פלוס, וכאן מינוס, ואז כשאנחנו מסדרים, באמת הארבע הזה הולך, ואז חבל, כי זה היה נחמד יותר. אבל כאן מצד שני זה נותן לנו... פלוס 2, נכון, במקום מינוס, מה שזה מועיל הרבה כל כך. בכל אופן יש פה פלוס S, ואז טוב, זה סתם משחקים ששיחקנו, אז נשחק אותם אחרת, צריך פשוט להעלות אותה כלפי מעלה, וזה יהיה ההתמרה של F שווה S כפול S מינוס 1 בריבוע. ועוד S פחות 4 חלקי S פחות 1 בריבוע, כלומר אני יכול שנייה לרשום ישר את ה-F שלנו, הדבר הזה חלקי ה-S בריבוע מינוס 2S ועוד 5, אז אולי נשנה רק את המונה בעצם, בהנחה שאת התיקונים אז אני עושה עכשיו כמו שצריך, אנחנו מחפשים אז נמצא את Y, נמצא את הפונקציה שמקיימת את זה, אנחנו צריכים לפרק את זה לשברים חלקיים, ושוב, תשגיחו כמו שאתם עושים יפה, שבאמת לא פספסתי בשום מקום בהתמרות שאנחנו עושים פה, בפתיחת הסוגריים הזו. אפשר לפתוח סוגריים למעלה אם רוצים, כן, כאילו S בריבוע, S בשלישית, סליחה, מינוס 2S בריבוע, ואז זה בסך הכל פלוס, אם אני לא טועה, 2S, פחות 4, אפשר לפתוח, אבל מה שאנחנו צריכים עכשיו לעשות זה פרק שברים חלקיים. אז קודם כל החמוד הזה, הוא פולינום ממעלה שנייה, גם זה ממעלה שנייה, אבל הוא בניגוד אליו, הוא כן פריק. אז רגע, אני צריך לתקן פה, אמרנו בסוף זה פלוס, נכון? זה לא פלוס. או שאיפה פספסתי. כן, בסוף זה פלוס, אבל כל המינוסים האלה צריכים להפוך לפלוס, ואז זה יהיה מפלט. אז פירוק של חלקיים פה הוא מאוד לא יפה, יש לנו פה ארבע כאילו אותיות, A חלקי S פחות 1 ועוד B חלקי S פחות 1 בריבוע. פייג'אפ הזה ירוג אותי. S פחות 1 בריבוע ועוד C, S ועוד D חלקי הדבר הזה. S בריבוע ועוד 2S ועוד 5. זה בעצם מה שאנחנו צריכים
לעשות כדי לפרק את השברים החלקיים שלנו, שאנחנו יודעים איך אנחנו עושים את זה. לא נעים, לא נורא, צריך להכפיל בכל המכנה, ואז יהיה לנו, בהנחה שאני לא מפספס, את הביטוי הזה, לא, את הביטוי הזה, שווה ל... אין שטר בלי סוגריים. שווה ל-A כפול S מינוס 1 כפול S בריבוע ועוד 2S ועוד 5, ועוד B כפול S בריבוע ועוד 2S ועוד 5, ועוד CS ועוד B כפול S פחות 1 בריבוע. עכשיו פה אפשר להציב, נגיד S שווה 1, כדי למצוא רק את B, אז אם מציבים S שווה 1, פה תראו שאני לא משקר, בצד הזה מקבלים מינוס 3, וכאן מקבלים B כפול 1 פחות 2 ועוד 5. אני מציב 1, נכון? זה אפילו יותר גרוע מה שחשבתי. 1 ועוד 2 ועוד 5, כלומר B זה מינוס 3 מיניות. כל עוד זה לא בלי שורשים, אנחנו לא מתלוננים. זה ה-B שלנו. עכשיו אפשר להציב איזשהו במשוואות האלה, כי איזשהו S יותר נחמד, נגיד, השאלה אם אפשר להציב S שייתן לי רק משוואה אחת, או שבעל כורחנו חייבים לטפל בשתי משוואות בו זמנית. באופן דומה מציבים כאילו S'ים נוספים ומוצאים את A, C ו-D. השאלה אם אתה רוצה שנעשה את זה מפורשות או שאני אעזר בתשובות ורשום מה יוצא. נראה לי שאני עיקרון ברור, כן. אני חושב שעיקרון ברור, כאילו מה צריך לעשות, רק ההתמרה הסופית כביכול. אז באופן דומה, בואו נרשום מה שאנחנו עושים, נציב ערכים יחסית פשוטים של S, למשל מעבר ל-1, תשימו נגיד 0, מינוס 1 ו-2, נראה לי מספיק פשוט, כדי לקבל עוד 3 משוואות שיאפשרו לנו למצוא את 3 הנעלמים הנוספים, 3 הנעלמים הנוספים A, C ו-D, מקבלים, אני נעזר פה בתשובות, מקווה שבהן אין טעות, כן? התשובות הן A שווה 5 חלקי 16, D זה מינוס 9 חלקי 16, אם בא לכם אפשר לשאום את B בתור מינוס 6 חלקי 16, A זה 5 חלקי 16, D אמרתי מינוס 9 חלקי 16, ו-C זה 11 חלקי 16. כלומר, ה-F שלנו ששווה לזה, שווה בפועל ל-11 חלקי 16 כפול 1 חלקי S פחות 1, ועוד, יותר נכון פחות, כי B זה מינוס 3 חלקי 8 כפול 1 חלקי S פחות 1 בריבוע, ועוד אפשר להוציא גם פה 1 חלקי 16 גורם משותף אם רוצים, C זה 11 ו-D זה מינוס 9 חלקי S בריבוע ועוד 2S ועוד 5. בעצם ההתמרה שלנו שווה ל3 מחוברים, אז אנחנו צריכים, שוב, מכיוון שההתמרה היא ליניארית מוגדרת באמצעות אינטגרל, אנחנו צריכים להבין איזו פונקציה ההתמרה שלה היא 1 חלקי S פחות 1, ואיזו פונקציה ההתמרה שלה היא 1 חלקי S פחות 1 בריבוע, ואיזו פונקציה ההתמרה שלה היא כל השבר הזה. פה מקום F, אולי נשום מפורשות שוב פעם, כמובן נשום את זה באנגלית, את ההתמרה של Y, שנראה שזה אשכרה התמרה של Y, ואנחנו מחפשים את Y. שוב, את הפירוק של החלקים, נעזרתי בתשובות, אני כולי תקווה שהן עושות את העבודה. בסדר? שאלות על מה שרשמנו בדקות האחרונות? לא, בינתיים. אוקיי, אז עכשיו באמת השאלה היא מה הפונקציה המקורית, במרכאות ההתמרה ההפוכה,
של כל אחד מאלה שאנחנו רואים פה. אז שני הדברים האלו הם די פשוטים, נכון? אז אנחנו יודעים ש... אז גם רשם את זה למעלה, נכון? ההתמרה של E ב-X היא 1 חלקי S פחות 1, וההתמרה של X כפול E ב-X היא 1 חלקי S פחות 1 בריבוע. עכשיו השאלה היא מה נעשה, כן, נותר לנו להבין איזו פונקציה F מקיימת שההתמרה שלה זה הדבר הזה. אגב, ערכתי פה, הוא מעשי זה היה. ההתמרה שלה שווה לזה. אז אנחנו שוב, צריכים לי כאילו שיהיה לנו טבלה מול העיניים, אולי שנייה אני אשתף לכם את המסך של שלה הזה, שנייה אני אעשה את זה. זה השוחר ביחד על הדראי, יצא לי מזה שנייה. אלעד, שלחתי לך את זה, את הטבלה ששימון היה. שותים לכם? פה לא, פה סגלת את הטבלה, אז אולי באמת. נראה לי זה טוב. יותר פירוט, פחות פירוט, אני לא יודע, שאני אסתכל על מה ששלחת. זה לא בדיוק אותו דבר, זה נראה לי סביר, כן? אז בוא נסתכל על הטבלה שאתה שלחת, בסדר, אז נראה. לא, לא קראתי, אם שלך יותר טוב אני אקח את שלך גם לבחינה, לא אכפת לי. לא, כאילו, מה שאתה חושב? לא, לא, רגע, תסבירו לי עוד פעם. אתם יכולים להכניס דף משני הצדדים, מה שבא לכם. כן, בנוסף לדף נוסחות שאנחנו נקבל, שזה זה, הוא פשוט הכין אותנו למה אנחנו הולכים לקבל בזה. אז זה מה שאתם מקבלים, אז בואו ננסה להשתמש בזה, בסדר? ולא במשהו אחר, משהו יכול להיות שמה שסקנו עליו מקודם הוא קצת יותר מפורט, הוא נראה לי קצת יותר מפורט, כן. אולי שווה על גביו, על גבי, כאילו, מעבר למה שיש בדף נוסחות שלכם, שלא צריך לרשום, כאילו, מה שאתם מקבלים בטבלה של התמרות, שאתם לא צריכים להוסיף עוד פעם בדף הנוסחות, שווה אולי להוסיף בדף הנוסחות את מה שרשום פה, אם באמת יש הבדלים, שווה אולי להסתכל, לא יודעת כמה זה חשוב לנו, אבל אפשר אחרי זה לבדוק. אתה יכול אחרי התרגול להגיד לנו פחות או יותר, אולי לפי דעתך, מה כדאי להכניס בדף נוסחות? אני יכול להגיד, אני משמעתי גם בהתחלה, אני חושב שצריכים לעבור נושא. רשום, משוואה ניתנת להפרדה, משוואה נינארית מסדר ראשון, משוואה, סתם אזורים משפטיים, לא יודע מה ראיתם או לא. משוואת קלרו, משוואת ליקטי, משוואת אוילר, משוואת ברנולי, יש מלא מלא שמות. שאל לכם, רשום, בכתב קטן, מסודר, שהכל ייכנס, איך פותרים? יש כמה דרכים, למשל אמרנו משוואה ליניארית מסדר ראשון לא הומוגנית, מקדמים קבועים, אפשר לעשות וריאציית הפרמטר, אפשר להשתמש בנוסחה הזאת עם ה-P וה-Q, אני כך שיש שיטה שעובדת, אתם לא צריכים לשאול את כל השיטות בדף הנוסחות, שיש מקום למשוואות אחרות, אבל תסדרו לעצמכם את כל המשוואות שיש בקורס, תעברו הרצאה, תלקטו מהם את המשוואות מצד אחד, ואת הדרכים לפתור אותן מצד שני, אני חושב שבאמת על דף דו צדדי, בכתב לגיטימי, אפשר להכניס את כל מה שצריך מהקורס. כל משוואה, עם איך לפתור אותה. סבבה, מה אחוז? אז תראו, ואנחנו מסתכלים עכשיו ביחד על הדף ששלחת, זה בעצם כאילו מה שיופיע לכם מעבר למה שאתם יכולים להכניס, והכי קרוב למה שאנחנו רוצים, נראה כמו 14, נכון? גם 13, לא? כביכול. כן, זהו, עכשיו עשיתי לב, המספור פה הוא נורא מאוד, כן? המספור פה זה כאילו 1, 2, 3, 4 ולא לשני טורים, אבל אם אני מסתכל באמת על מה שיש לנו, אני שנייה חוזר אליו, שנייה, אז יש לי פה באמת כאילו S פחות משהו, נכון? אפשר אם רוצים הרי להוציא גם את ה-11 הזה החוצה, אפשר גם להוציא את ה-11 החוצה ולרשום S פחות 9 חלקי 1.
איך אתה רואה שזה 14? אני לא רואה 14 בכלל. לא, אז אני מסתכל על הטבלה, כן? אני חושב שאני לא מסתכל על השם ביחד, אבל ב-14, אם אני שנייה חוזר אליו, אני רואה S פחות משהו במונה, כמו שיש לנו, S פחות 9 חלקי 11, ואיזשהו משחק במכנה. עכשיו אני אומר, לא אמרתי שזה 14, אמרתי שהוא בין כל האופציות, 14 וגם תכלס, באמת 13 לא רחוק ממנו, הם האופציות הלגיטימיות. אוקיי. כן, זה הכי קרוב למה שיש כאן. מן הסתם זה לא יהיה ישר מה שיש בנוסחה, זה מה שהיה באחד חלקי S פחות 1 ואחד חלקי S פחות 1 בריבוע. אנחנו צריכים טיפה לעבוד כדי לשלוף את זה מתוך הנוסחה שלנו. אוקיי. אז מה אנחנו בעצם יכולים לעשות כדי לסדר את הדברים? שוב, אפשר להכפיל ב-11, אפשר לא. אבל אנחנו יודעים, אולי שווה, אני שנייה אחזור ל-X ורשום את זה מפורשות. אולי בצבע אחר, בוא נעשה בצבע אחר. יש לכם העדפה לצבע מסוים, אנחנו נוכל לקרוא אותו עכשיו. 3-4 ו... טיל. צבע טיל. אוקיי. אז ההתמרות הידועות הכי דומות, כן, הכי קרובות למה שיש לנו הן 13 ו-14 בדף ששימון שלח, כלומר, אני ארשום אותן, יש לנו מסודרות גם פה מול העיניים. ההתמרה של E בחזקת AT, או אם אני עושה עם X, אני אגיד ל-X, אבל לא כזה חשוב, סינוס BX היא משהו מהצורה הבאה, b חלקי s פחות b בריבוע ועוד b בריבוע, וההתמרה עם סינוס היא קצת דומה לזה, שוב שמתי, קוסינוס bx היא s פחות a חלקי s פחות a בריבוע ועוד b בריבוע. שאלה היא האם נוכל, אולי נעשה את זה בשפה אחרת, לכן, עדיין כאילו בצבע אחר, אנחנו צריכים להציג את מה שיש לנו כאן, בין אם זה עם ה-16 בחוץ, מפנים, אחת רוצה לראות את זה גרידי עכשיו, כסכום של שני דברים מהצורה, זה וזה. ושוב, שימו לב, צורה שהיא באמת קצת עדינה, הרי אם אני רוצה את הקוסינוס, אני צריך שאותו ה-S פחות A שמופיע במונה, יופיע במכנה בריבוע. ואם אני רוצה את הסינוס, אני צריך את אותו ה-B שמופיע במכנה בריבוע, שיופיע גם במונה. אז אנחנו צריכים בעצם לבצע פה סוג של השלמה לריבוע, ולראות מה, איך אנחנו יכולים לסדר את הבעיה הזו. שוב, בדגש על ה-9 פחות 11 המעצבן הזה, שקצת תוקע אותנו. אם יש מספר קצת יותר נחמד, אולי לנו יותר קל להסתדר. אז שוב, אז צריך להיזהר פה בדיוק באיך אנחנו מכוונים לפרק את המכנה שלנו, כן? אז מה אפשר בעצם להגיד על המכנה? שוב, אולי יש סולוציה יותר טריקית שצריך להשתמש בה, אולי טיפה הזזה וכן הלאה, אבל בואו שנייה נראה מה יכולים להגיד. אז אפשר לרשום את הביטוי, בוא נגיד עושים שנייה רק את ה-16 בחוץ, על ה-16 תחת גם אפשר לוותר אם רוצים, נכון, אפשר להישאר עם זה, זה רק מספר קבוע. כאילו, אלעד, בעיקרון, אם אני מסתכל על המכנה, וזה יהיה כביכול משהו עם מינוס, אז הוא ממש משעבד אותי לעשות כאילו S מינוס 1, בגלל שיש לי שני X, שני S כאילו. אז אני צריך כביכול לעשות S פחות 1 בריבוע, ואז אני אשאר עם עוד 4 מיותר, שאני צריך כדי להשלים ל-5. אז אני אומר, פה כאילו יש פלוס שני S, צריך לראות בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות, כן? התצורה של... אוקיי, אז צריך, אז הפוך, כן, צריך לעשות S פלוס 1. בדיוק. אז פה באמת, אם אני משלים לריבוע, השלמה לריבוע היא משחק כזה של 1 ו-4, אני קורא לזה טריקים שפלים, כן? כל אחד יודע ש-5 זה 4 ועוד 1, אבל למה ספציפית פה זה עובד? זו כבר שאלה אחרת. אז יש לנו כאן, הם באמת S ועוד 1, כל זה בריבוע.
ועוד 2 בריבוע, שזה 4. אז אומרים פה באמת יפה, כדי להשתמש בהתמרה הזאת, אם אני גם לוקח את ה-11 ושם אותו בחוץ, לא חייבים עכשיו, אני צריך שלמעלה יהיה לי גם S ועוד 1. במקום עד מינוס 9 פה, שיהיה לי פלוס 11. אז עוד פעולה אלגברית במרכאות שפלה שאני אעשה, אני ארשום במקום מינוס 9, פלוס 11 פחות 20. ואז אני יכול לפרק את זה לבאמת שתי חתיכות. חתיכה אחת של 11 S ועוד 11 חלקי S ועוד 1 בריבוע ו-2 בריבוע, וחתיכה שנייה של 20 חלקי S ועוד 1 בריבוע ועוד 2 בריבוע. עכשיו, כדי לענות על התצורות של זו וזו, אני את ה-11 מהמחובר השמאלי אשים בחוץ, אמרנו עם קבועים אין לנו בעיה, יש כאן S ועוד 1 חלקי S ועוד 1 בריבוע ועוד 2 בריבוע, מינוס, כשאני רוצה למעלה מספר קבוע, הוא צריך להיות המספר שמופיע פה. אז אם פה יש לי 2 בריבוע, אני צריך להוציא החוצה 10, נכון? שנייה, עוד פעם, אתה יכול לחזור על מה שעשית עכשיו? על השלב האחרון? אני אומר כך, אני חייב לענות בדיוק על שתי הצורות האלה. בצורה הזאת, אני צריך שמה שמופיע פה בריבוע, יופיע לי במונה. בסימונים שלנו S פחות A. ה-A הוא בעצם מינוס 1, כי זה כאילו מינוס מינוס יוצא פלוס 1. אז אני רוצה בעצם ש-S ועוד 1 יופיע במונה. כדי ש-S ועוד 1 יופיע במונה, אני אולי אסתכל אפילו שלב 1 לפני כאן, כדי ש-S ועוד 1 יופיע במונה, אני קודם כל מסדר את המינוס 9, דואג שהוא יהיה 11, כדי שיהיה לי פה אותו דבר, ואני אוכל להוציא את ה-11 גורם משותף בשלב הסופי, או הסופי בכל מהשלבים שכבר הגענו אליהם. כמובן שאני לא יכול לרשום מינוס 9 במקום ולהחליף ב-11 משהו אחר. במקום מינוס 9 אני רושם 11 פחות 20. ואז אני יכול לפרק את זה באמת לשני שברים. שבר אחד שבו יש לי 11 S ועוד 11, מה שבשלב הבא יאפשר לי להוציא את ה-11, את הגורם המשותף, ולהישאר עם ביטוי כזה. שוב, ביטוי כזה, אנחנו לכאורה יודעים מהי הפונקציה המקורית שלו. פה למשל ה-A זה מינוס 1 וה-B זה 2, ונדע מה הפונקציה. אבל כאן מה אני צריך לעשות, כדי שזה יתאים לי מהתמרה הידועה שבצבע טיל. המונה צריך להיות המספר שמופיע פה, בלי הבריבוע. כן, למטה זה B בריבוע, למעלה זה B. אז אם במכנה מופיע לי 2 בריבוע, במונה צריך להופיע לי 2. כדי שזה יהיה בדיוק ההתמרה הידועה הזאת, ששוב פעם, A זה מינוס 1 ו-B זה 2. אז סידרנו את המספרים, כי באמת כפל וקבוע לא מפחיד אותנו, אפשר להכפיל, לחלק קבועים, כמובן, כבר לא משנים את הביטוי, להוציא קבוע החוצה, להוציא קבוע פנימה, כמה שרוצים, כדי שהמספרים יסתדרו לנו בדיוק לפי ההתמרות הידועות, וככה המספרים באמת מסתדרים בדיוק לפי ההתמרות הידועות. אם אני בעצם מסתכל על מה שקיבלתי עכשיו, אני יודע שהפונקציה המקורית של זה זה להציב פה A שווה מינוס 1 ו-B זה 2, והפונקציה המקורית של זה זה להציב פה A שווה מינוס 1 ו-B זה 2, אז כעת אנחנו יודעים שההתמרה, רגע, זה לא ברח לי מסיבת נוסחה, ההתמרה של הפונקציה E בחזקת מינוס X קוסינוס 2X שווה לדבר הזה, ו-X ורבע, וטיפה נרד שתראה את זה, וההתמרה של E בחזקת מינוס X סינוס 2X שווה לדבר הזה. רגע, זה לא יציק לי זה. Okay. ולכן, אם אני שואל על מה הפונקציה שנתנה את הדבר הזה, ושוב, את ה-11 בסוף השארתי, יש כאן 11 חלקי 16, 1 חלקי 16, סליחה, ולכן ההתמרה של... פעמיים אותו דבר, אלעד. אה, כן, סליחה, פה רציתי לשאול את ה-S ועוד 1.
נכון מאוד. ההתמרה של איזו פונקציה תיתן לנו את הדבר המעצבן הזה, זה 1 חלקי 16, כפול, שטח סוגריים אם אתם רוצים, 11 כפול הפונקציה הזאת, 11 e במינוס x קוסינוס 2x, מינוס 10 הפונקציה הזאת, e במינוס x סינוס 2x. וסך הכל, הפונקציה שאותה אנחנו רוצים, המקורית, זה זאתי, ועוד הסכום של שתי אלו שכבר רשמנו כאן. כמובן כפול ה-11 חלקי 16 פה, והמינוס 3 חלקי 8 כאן, אז סך הכל הפונקציה שקראנו ל-y, שאותה באמת רצינו למצוא, עם הקבועים שלנו, זה המכפלה של הדברים, אז פה בהנחה שלא שגיתי והצבתי נכון, הצבתי נכון? זה משהו מסריח לי. לא הצבתי טוב את המספרים שמצאנו, נכון? כי A אמרו לי שזה 5 חלקי 16. רוצה עוד 5. אוקיי. כל השאר סבבה. אז Y זה ה-5 חלקי 16. כפול ההתמרה ההפוכה, כפול הפונקציה המקורית של 1 חלקי S פחות 1, שכמו שהזכרנו, זה E בחזקת X. מינוס 3 חלקי 8 שהיה כאן, כפול הפונקציה המקורית, כפול ההתמרה ההפוכה של 1 חלקי S פחות 1 בריבוע, שזה X E ב-X, מינוס 3 חלקי 8 X E ב-X, ועוד הדבר הזה, שאותו כבר סידרנו, כן, ה-16 הזה, כפול כל הדברים. שימו לב שבהתחלה ביקשו משוואה עם תנאים מסוימים, אבל עצם העובדה שבהתחלה של התרגיל, כשהשתמשנו בתכונה של הפלס על נגזרות, השתמשנו במה זה y tag ב-0 ומה זה y0, גרמה לפתרון הזה להיות הפתרון הפרטי שמתאים לתנאי ההתחלה שנתנו לי. אז זה לא שצריכים להופיע לי פה קבועים שעכשיו אני צריך לפתור, בדרך כלל זה לא קורה במדע, כי בדרך כלל אנחנו פותרים עם קבועים ואז מציבים תנאי ההתחלה. פה תנאי ההתחלה, אנחנו מציבים אותם דווקא, באמת כשמם כן הם, דווקא בהתחלה, כאלה מקבלים את הפתרון הפרטי שמתאים להם בסופו של תהליך. אז אומר, פה באמת העבודה, כמו שגם הערנו מקודם, היא לא כיפית, היא מסריחה מאוד, אבל היא באמת מזכירה את, במובן הזה, את מה שעשינו גם מקודם, לפני ההפסקה, זה כאילו עבודה טכנית מאומצת, מזיעה, אבל היא לא באמת שורה למדע. זה לא שעושים פה אינטגרלים מחוכמים כדי להיפטר מנגזרות, או משתמשים באיזשהו טריק שלמדנו, ברנולי, בוא תכפיל בוואי בחזקת ככה וזה, אלא בסדר, בוא תמצא וקטורים, כי אתה תציב מלא אותיות במשוואה, אז תמצא אותם פה, תפרק דברים חלקיים, דברים שכבר עשית בקורס באינפי אחד, או שזה הופך את זה לכיף יותר או קל יותר. אבל זה כאילו, בשורה התחתונה, כמו שאמרנו יותר פעם אחת היום, הופך את הקורס באמת למאוד טכני. כמה זה נוח או לא, זה כבר שאלה אחרת. שאלות על מה שעשינו כאן? זה ברור, סבבה. שוב, זה לא ברור, אבל לא נעים, כן, כל... כן, ממש ככה, כן. זה... ברור, אבל וואו. שוב, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל עד כמה שמכיר את שימון, קודם כל הוא נחמד, סך הכל. לא יודע אם למדתי, מי שלמד איתו, למדתי מזהבית, זהבית בטח נחמדה מאוד. לא חושב שהם מחפשים לריב, מה שנקרא עם הסטודנטים, עם כאלה מספרים מגילים. מצד שני, אבל תפקידנו בכל זאת להתמודד עם הקושי הטכני בגבורה. אבל היה לי שאלה, זה לא אמור להיות S מינוס A בריבוע? מה שיש במחנה, זה לא כזה, זה לא משנה? כי... כן, זה אמור להיות S, S פחות A בריבוע. אבל אצלנו זה... אצלנו זה S פלוס A בריבוע. כן, אז כאילו חשבנו על ה-A כעל מינוס אחד, כן? אוקיי, סבבה, אוקיי. אולי שווה... נשמע את זה פה, ה-A זה מינוס אחד וה-B זה שתיים. אוקיי, סבבה, לא שמעתי. אוקיי, תודה.
זה ככה, רווח כזה, לא יודע. יש לנו קצת זמן, יש לכם עוד תרגיל או מה שאתם רוצים לעבור עליו? יותר מדי, אבל יש. לי כל כך אין משהו בקנה, אבל אולי אם אתה רוצה טיפה להרחיב על התמרת לפלס בקטע של לויסייד ופונקציית הזה. אפשר לחפש גם דוגמה ספציפית, אבל הדברים בסופו של יום לא שונים מדי, כן? זה שהפונקציה מחידה, הפונקציה דלתא של דיראק או לויסייד, זו מדרגה כזו או אחרת, בפועל אנחנו יודעים למה שווה התמרת לפלס שלה, אז העבודה היא אותה עבודה. אני מסתכל על הנוסחות, מחפש את המשוואה, את הפונקציה שהכי דומה לפונקציה שלי, מחפש את הפונקציה שנותנת אותה בתור התמרה. בואו נחפש פה אולי איזשהו משהו. נבדל שנייה על הקובץ של המבחנים. פה זה מבחן מועד ב' של אותה שנה, אבל אני לא רואה פה משהו עם לפלס. זה לא חייב לכל מבחן. התצוגה המקדימה של הקובץ נכשלה, אתה יודע מה זה. פתרון כללי, יש פה משהו של טור חזקות, לא יודע, טטטטה, רגע, עוד פעם על הפלאס הזה, אבל נכנס שאלה, זה כאילו מבחן ואז פתרון, אז כאילו, לוקח זמן עד שמגיעים למבחן הבא. ‫זה פתרון של משוואה, ‫טוב, זה y ברביעית. ‫יש פה משהו, נראה לי, עם לפלס. ‫זה משהו עם y ברביעית. ‫כאילו, לא יודעת כמה זה משנה ‫יותר מדי את השאלה, ‫אבל אפשר... ‫זה בכלל פתרון מזעזע, יש פה. ‫אצלנו היה ארבעה קבועים, A, B, C ו-D, ‫אז פה יש שישה. ‫אני לא רוצה להגיד סתם, ‫אבל לא נראה לי ששימון, ‫הוא זה אבית, מחפשים לריב... עד כדי כך, אם נחפש שישה קבועים בשברים חלקיים. מי חושב על התרגילים האלה? איך הם בונים בכלל את התרגיל הזה? את השאלה הזאת? לא, הם רושמים משוואה, כאילו. כל רואים שברמה הטכנית זה פתיר בזמן סביר, אז זה לא שהם חושבים על משהו שמסתדר יפה במיוחד. פה בקורס הזה גם קל. כן, סתם אני מזרוק מספרים, בסדר, במקום שורש 2, רשום לי מישהו שורש 5, אבל הטכניקה היא אותה טכניקה. קורסים שצריך שאלות של הוכחה, שאלות שנגיד, אתה צריך לחשב אינטגרל. היה לנו בחדר 2 עכשיו אינטגרל, אינטגרל צריך להיות פתיר. לא כל אינטגרל הוא פתיר. צריך לחשוב טיפה על מה הסבים. פה באמת אפשר לזרוק מה שרוצים, כל עוד הפונקציות גזירות, אז זה יסתבר. פה במבחן הזה, לפני שנתיים, לא, 3 שנים, אז כן יש את הטבלה ששימון שלח לכם של הפלאס. זה נראה לי ארז, לא רואה שרשום ארז, אבל זה הדרך שבה ארז רושם שאלות. האמת שאני פה מסתכל, אז אני לא רואה מבחנים של שנה שעברה, תשפ"א, אולי כשאני אסתכל עליהם, אולי יש משהו ששווה להתעכב עליו בדקות שנותרו. דרייב החדש, נכון? זה משהו? לקח לו זמן לחשוב, למה? אז כאילו חוזר חזרה לאיפה שהייתי. מוזר. רגע. מאגר מבחנים. משהו כזה. סמסטר ב' אתם. משוואות דיפרנציאליות רגילות. יש פה... אין פה 2021, מוזר. כן, יש רק 2020, אני גם רואה, מוזר. אולי לא מחפש במקום הנכון, אבל... באמת חשוד קצת, מה שנקרא. למה... כאילו מי לימד שנה שעברה? זה קורס שנלמד פעם בשנה או פעמיים בשנה? שלו, בסמסטר קיץ או... לא יודע אם יש אותו בסמסטר קיץ גם, צריך לראות במה ששלחו לנו. מוזר, אבל
שאין... הם ב-2021. כאילו, מי לימד שנה שעברה? לפני שנתיים אנחנו מסתכלים למבחן של מרצה אחר, אתם מבינים? אז כמובן שהמדר אותו מדר, ומתמטיקה אותה מתמטיקה, בכל זאת, שווה לראות גם איך נראים מבחנים של המרצה הספציפי שבוחן אותנו, אם זה אבית או שימון, או הכי טוב שניהם, לימדו בשנה שעברה, אז שווה... לבחון את המבחנים של שנה שעברה לפני שמגיעים למבחן עצמו. דרך אגב, מתי המבחן? 14, שלושה ימים. יש עוד זמן למצוא את המבחנים האלה ולהסתכל עליהם. יכול להיות של... לא, אבל סמסטר ב', סמסטר ב' כבר... כאילו, סמסטר א' שנה שעברה המבחנים היו דרך הטומקס. לא יודע כזה משנה, אבל... לא יודע מה עשו אצלכם בהנדסה, אולי משהו אחר, אולי המבחן כזה מקוון, ממוחשב, זה באמת טופס קשיח. נשמע לי קצת הזוי, כי הוא קצת רחוק, אם באמת סמסטר ב' כבר נבחנו בקמפוס, אבל אולי בכל זאת זה אבית או שושים או מי שהחליטו את זה. אז שוב, אני חושב ששווה להסתכל ולנסות לשים יד על המבחנים של שנה שעברה. אני גם רואה שיש בעיקר בחוברות מבחנים מועד א' מועד ב', בדרך כלל הגיוני, במיוחד עם קורס ניתן פעם בשנה, שיש גם מועדי ג', מי שם מילואים וזה, תמיד יש מישהו מילואים, בטח במחזור גדול, מלא זכרים צעירים, כמו בהנדסה, אז שווה אולי לבדוק אם יש איזה מועדי ג' שלא תרחו לאסוף אותם, ואז כאילו יש עוד יותר מבחנים להסתכל עליהם. אם רוצים, אז נראה לי, לא יודע כמה זה יהיה, כי זה באמת מסתם רמה גבוהה יותר, שימון, אמרתי לכם, בעבר, אני זוכרתי, תרגיעו לעם ארצה, לימד מדר במחקה למתמטיקה. אפשר אולי לחפש את המבחנים האלו, שימון, שלימד מדר במתמטיקה, ואז אולי חומר מהשאלות שאתם למדתם, כן, כאילו, החומר יותר מתקדם, לראות איזה סגנון של שאלות הוא אוהב לתת. שוב, אני אומר, ככה, דקות הסיום, לא יודע, מספיק עוד משהו מתמטי, אז שבוא אולי להגיד עוד פעם, תדאגו שדף הנוסחאות יעשה את העבודה, כן? תוכלו להכניס שני עמודים, תעברו על ההרצאות, משוואה משוואה, תרשמו כל אחת בקצרה אבל בקפידה, שלא יהיה קצר מדי ולא נבין, איך בדיוק אפשר לפתור אותה. ומשוואה, כמו שאמרתי, יותר מדרך אחת, אז תרשמו אחת מהן, שתראית לכם הכי נוחה והגיונית, ואז אני חושב שבאמת הקושי היחיד במבחן, שהוא לא קושי גדול עם נושאים עמוק ונכנסים פנימה, זה הקשיים הטכניים האלו, שברים חלקיים לארבעה דברים. אבל כשאני רואה את כל הנוסחות כאילו מול העיניים, אז אלה הדברים שאמורים, אם בכלל, להפריע לי, וזה דברים שמה שנקרא לא ממין העניין, זה לא שאני לא יודע מה דבר. אני לא זכרתי בדיוק כבר שיושב בחלקי, אבל זה דברים ששוב, מתרכסים ונושמים עמוק, עכשיו ארבע אותיות וזה. בסדר, ניכנס לתוך הלובי הקורא ויהיה בסדר, אז מצליחים לטפל בהם בסופו של יום. לא יודע, חיפשתם תוך כדי איזושהי שאלה למה שאמרת, heavy side או משהו כזה, או? לא כל כך. השאלה אם יש לך זמן, אלעד, אנחנו לא רוצים, אני לפחות, לא רוצים להטריח, כאילו. כן, יש לנו, לפחות בשעות שהדר הקציבה לנו, יש לנו עוד חמש דקות בערך, בסדר? לא חייבים לפתור עד הסוף, אפשר להסתכל ולהעיר משהו, כן, אבל יש לנו עוד כמה דקות. בא לכם לסיים, אפשר גם לסיים, כן, לא נריב דקה לפה, דקה לשם, אבל... אחת הזמן שהדר הקציבה, כאילו, זה ארבע, זה שמרנו שלוש שעות נטו. עשינו כמעט שעתיים לפני ההפסקה, עכשיו עושים קצת יותר משעה, ביחד זה שלוש שעות נטו. כן, שנייה אחת, אולי אני אוציא איזה שאלה, שנייה. סבבה, אני אפשר לך גם לשתף את המסך, כשתמצא את השאלה.
אלעד, אתה רואה? רגע, אני אפסיק את השיתוף ואז אני אוכל לראות. כן. אז באמת הרעיון פה הוא דומה, פה יש כאילו איזשהו טריק ברמה הטכנית של להציג את הפונקציה שרשומה מצד ימין כאיזושהי פונקציה אחת, כן, כאיזשהו משחק כזה או אחר של פונקציית מדרגה. עכשיו השאלה היא איך בדיוק הגדרתם את פונקציית המדרגה, אם אני לא טועה מה שאוהבים לסמן, שנייה מסמן את פה כבר על המסך, אוהבים להגדיר את U בתור 0 כל עוד T קטן שווה 0 ואחד החל ממנו, נכון? כן, אני אגיד לך את האמת, בתשובה, לדוגמה, לפחות לגבי שאלה 2, 2 א', עם הסינוס T, אז יש גם דף פתרונות. עכשיו, זווית כתבה שבגלל שזו פונקציה מחזורית, אז היא שיחקה שם עם הסינוס. היא לא אמרה שסינוס של T פחות 2 פאי זה כמו סינוס של T. אז לכן עם כל ההתמרות היא עשתה את החיים יותר קלים. עכשיו, השאלה אם באמת אני צריך גם... זהו, השאלה אם במבחן באמת אני צריך להיות מחושבן ברמה הזו, שבגלל שזו פונקציה מחזורית, אז אני אוכל להחליף את סינוס T פחות 2 פאי לסינוס T, ואתה מבין? ולשחק ככה, או שכאילו... אז קודם כל, ההתמרות הידועות מאפשרות לכם לחשב גם את ההתמרה של סינוס T פחות 2 פאי כפול משהו. דבר שני שאני אומר לא רק בקורס ממדע, אלא בכל קורס מתמטי, גם חדווה, עניירית אולי בדידה פחות, אבל חדווה, מדר, מדח, מרוכבות, יהיה לכם שנה הבאה, הסתברות אולי גם קצת פחות, אבל עדיין, צריך לא לפחד במרכאות מזויות של טריגו, בסדר? צריך לדעת חלקה, לא עכשיו צריך לזכור, מה זה סינוס של 5T? יש גם זוות כזאת, סינוס של 5 פעמים זווית. אבל זוויות הבסיסיות, מה זה בסיסיות? זה עכשיו אפשר לדון. מבחינתי, בסיסיות זה סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1, זהות של זווית כפולה, וזהות של סכום זוויות, סינוס של A ועוד B שווה משהו. אלה דברים שכדאי להכיר אותם. לכם יש דף נוסחות, חפו אותו שם בקטן. יודעים, לא רק סינוסים, כמה אינטגרלים מיידיים, כמה אינטגרלים מיידיים, כמה נגזרות מיידיות, כן, שיהיה רשום בדף, ולא עכשיו אני צריך לאכול סרט, רגע, מה האינטגרל של סינוס, ולא יודע, התחיל ללכת שם לאיבוד. אבל עשויות טריגונומטריות בסיסיות, אמרתי, מדר, חדווה, מרוכבות, מדח, יש לכם קורס באנליזת פוריה שנה הבאה, הרבה קורסים, יש לכם הרבה קורסים מתמטיים, פיזיקה, מן הסתם זה בא, צריך לא להיות האבא של סינוס ואימא של קוסינוס, אבל כן הזוויות הבסיסיות וסינוס של סכום זוויות זה בסיסי. מה שאני אומר זה שאם אני לא זוכר את המחזוריות, או את הזהות שפחות 2 פאי לא עושה כלום, אז שאני יכול להשתמש בזהות של סכום זוויות, סינוס T מינוס 2 פאי זה סינוס T קוסינוס מינוס 2 פאי ועוד קוסינוס T סינוס מינוס 2 פאי, ואז רואים, מסדרים את זה, רואים שזה באמת סינוס T. אז אני אומר, אם זוכרים כאילו זהות זווית כפולה, וזהות בריבוע שווה 1, וזהות של סכום זוויות, אני לא רוצה לעשות נחס, אבל זה אמור להספיק לטפל בכל בעיה טכנית שבה תתקלו בקורסי המתמטיקה שלכם, שמערבת פונקציות טריגונומטריות. אחלה. סגור. סגור. בכיף. אז כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשלח לכם, אולי אשלח... אולי נשלח בוואטסאפ של החדווה, אולי זה יעזור לאחרים גם. טוב, לא יודע, כשזה יהיה מוכן אני אחליט. יש לכם שאלות בשמחה, אם אני זמין במייל, אם צריך. מקווה שזה הועיל לפחות במשהו. ודאי. ושיהיה לכם בהצלחה במבחן הבא עליכם לטובה. תודה רבה. תודה רבה, אלה. ביי, להתראות.